רגע מאוד מיוחד שאנחנו זוכים כעת בהתכנסות הזו לערוך את סיום הרמב״ם, הסיום המחזור 42 למסלול השנתי שמסיימים מדי שנה, ג' פרקים ביום, וגם השנה המחזור הי"ד ה-14 ללומדים פרק אחד ביום שמסיימים את הרמב״ם במשך 3 שנים. כידוע שגם בתורה היה מנהג לסיים את התורה ב3 שנים, שזה המנהג שלנו היום שכולם מסיימים בשנה אחת, בשמחסתירא, אבל גם פה בתקנה הזו הרבי במיוחד, אנחנו אומרים, מתאמץ כשיהיה לכל אחד אפשרות לגעת ברמב״ם, אין במסלול של 3 פרקים ביום או בפרק אחד ליום, וגם מסלול של ספר המצוות לילדים ונשים, שכל אחד ואחד יהיה לו נגיעה וקשר עם הרמב״ם. אז אם מילא הרגע הזה כשאנחנו מסיימים זה לא רק את המסלול השנתי שזה כל שנה, השנה יש תוספת מיוחדת שגם אלה שלומדים פרק אחד ביום, השנה אנחנו ביחד עושים את הסיום. כמה זה מתאים לשנה הזאת שנקראת שנת הקל, שנה מיוחדת לאחר השמיטה, כמו שכתוב במוצאי שביעית בן דוד בא, זה זמן של משיח, שנה מיוחדת מאוד, ולא סתם המקום שנבחר לעשות את הסיום נקרא קהל חסידים, מלשון הקל, שהמקום הזה מקהיל את כולנו, את כל השכונה, אנשים וגם נשים וטף בעצם מצטרפים לסיום הזה. אז ממילא הסיום הזה הוא מיוחד, השנה במיוחד, ובעזרת השם שנחגוג את זה בשמחה כמה שאפשר, שאנחנו נמצאים בימי ספירת העומר, אז בשנה רגילה כשעושים את הסיום אז משתדלים לעשות את זה עם מוזיקה ושירה כמתאים לשמחת תורה, אבל כיוון שזה יוצא בספירת העומר ועשינו את זה בו ביום, זאת אומרת שבשבת סיימנו, והיום ביום ראשון התחלנו את הסיום, את המחזור החדש, אז אפשר לומר, אומנם יש קצת הרגשה של החמצה שאין את המוזיקה ואי אפשר, אבל אולי אנחנו נזכרים בשמחת תורה, שגם בשמחסתירא אנחנו בלי מוזיקה, וברוך השם שמחים, שמחים לגמרא של תורה. אז נבקש להתחיל, נבקש מהרב גולדברג, השליח של הרבי כאן בשכונה, לפתוח בדברי ברכה, ומראש אני שמעתי כעת שהרב רוזנטל לא יוכל להגיע מכיוון שהוא מושפז, הוא היה מושפז ביום שישי, אז נשלחנו מכאן רפואה שלימה, ואחר כך עוד נספר את הכוח של הרמב״ם, את הרפואה המיוחדת של הרמב״ם, אז ודאי שהדברים האלה גם לרפואתו, ומי שיכול להעביר לו את הדברים, שהזכרנו אותו פה, ודאי שהוא רצה כל כך להיות פה, אז ודאי שהוא נמצא איתנו. הרב גולדברג, בבקשה. יש הכוח הרב מרזל, ברוכים הבאים לכולם, איזה יופי לראות את הקהל הגדול שנמצא כאן, ובעזרת השם יהיה ערב מאוד מאוד מיוחד, ואחרי זה כמובן התוועדות בבית מנחם. אנחנו אומרים כמובן תודה רבה לרב הרש ולכל ההנהלה של בית כנסת היקר שמערכים אותנו לאורך יום לשונם טויבס. אנחנו נמצאים עכשיו בזמן מאתגר, זמן שאנחנו רוצים הרי להוסיף בעניין של אהבת ישראל, גם מבחינת ספירת העומר, שלתקן את מה שהיה עם תלמידי רבי עקיבא. אנחנו עושים מאמץ כמאמר רבי עקיבא, והבת לרעך כמוך, כמו שכתוב בפרשתנו, אומר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. אבל גם עוד נקודה שאנחנו אין מה לעשות, מרגישים באוויר, מרגישים ברחוב, מתח, השם ירחם באוויר, ומרגישים שרוצים לעשות משהו, קל וחומר הרבה למען העניין של אהבת ישראל, שלא יהיה חס ושלום שוני בין יהודי אחד ליהודי אחר.
וכאן יש נקודה מעניינת מאוד. הכנתי פה את ה... רק שנייה, בבקשה. את הלשון של הרמב״ם. יש לכם אולי חגיגה? זה היה בו פעם. סליחה? הנה. מאוד מעניין, בסוף הלכס הקל, שזה נמצא בהלכס חגיגה, בספר קורבנות, אומר ככה הרמב״ם, ממש כמעט בסוף. אפילו חכמים גדולים, שיודעים כל התורה כולה, חייבים לשמוע את המלך שאומר את החלקים של ספר התורה, של ספר דברים, בכוונה גדולה יתרה. ומי שאינו יכול לשמוע, מכוון ליבו לקריאה זו, שלא כבר כתוב אלא לחזק דעת האמת. הנה, אלו המילים שצריך להבין. ויראה עצמו כאילו אתה נצטווה בה ומפי הגבורה שומעה. שהמלך שליח הוא להשמיע דברי הקר. לכאורה הרמב״ם היה יכול להגיד אותו דבר בלי להגיד את הציטוט, המילים האלו. ויראה עצמו כאילו אתה נצטווה בה ומפי הגבורה שומעה. מה רוצה הרמב״ם להגיד לנו? אז יש כאן נקודה מאוד מאוד חשובה, שכשאנחנו אומרים שהקל את העם, את האנשים והאנשים והטף, אין מצווה כזאת בכל התורה כולה שהחיוב הוא גם על גברים, גם על נשים, גם על טף. אז יש את החקירה אם המצווה מוטלת על הגברה של הגברים, הנשים והטף צריכים, מצווה מוטלת עליהם, או שהמצווה מוטלת על המלך. כמו הדיוק של הרמב״ם, יש את המצוות ממש בקיצור לפני כל ההלכות. אז הרמב״ם אומר להקהיל את העם בחג הסוכות. מכאן משמע שהמצווה מוטלת על מי שמעל. יש כמה דעות בראשונים. יש דעה שזה על המלך. יש הדעה שלכאורה זה, המנחס חינוך אומר שזה יכול להיות על גודל הדור. וגם הוא אומר שמה שאם זה רק אם אין מלך. אז רק אם יש מלך, אז בקיצור יש כמה דעות בעניין הזה. אבל מה שאנחנו רואים כאן, שהמלך, כמובן יש מצווה לכל אחד להתקהל, אבל המלך חייב להקהיל את כל אחד, כולם ביחד, ובזה להעביר לנו מסר. מהי המסר שהמלך רוצה להעביר לנו? שיש אחדות מתוכנו שבא מצד המטה. בא מצד האנשים, כל אחד עושה השתדלות לעשות מעשה חסד, אהבת ישראל. אבל אחרי זה יש נקודה אחרת של אהבת ישראל, שבא מצד המלך. המלך הוא לב כל קהל ישראל. הוא המציאות, הוא העצם של כולנו. האחדות שהמלך מביא זה דרגה אחרת לגמרי, שהוא יש לו את הכוח, הוא מבין את העצם שיש לכולנו, וזה מה שהוא פועל עלינו. ולכן גם טף, גם ילדים, לכאורה מה הקשר ילדים, איזה אחדות יש עם ילדים? אם האחדות שלנו היא מצד זה, שאנחנו זה למד כך וזה למד כך. ברוכים הבאים כבוד הרב. בבקשה, תודה רבה. אם האחדות זה מצד הלימוד התורה, אז זה לומד בדרגה גבוהה וזה לומד בדרגה נמוכה. אבל זה שהטף, שהמלך מצליח לאחד בין כל עם ישראל, כולל הטף, זה מוכיח שיש לנו כאן עומק יותר של אהבת ישראל. למשל, אנחנו יודעים את ההבדל בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. תורה שבכתב, אפשר להגיד את הברכה, כשלומדים את התורה שבכתב, אפילו מישהו לא הבין. תורה שבעל פה, חייבים להבין. זאת אומרת, שיש כאן דין בלימוד התורה, שהוא לא לימוד של עצמו, אלא קריאה. בהשגחה פרטית, בפרשת וילך, יש שני מצוות, איפה שכתוב מצווה של הקל. מצווה של הקל, וגם מצווה, כתיבת ספר תורה. זאת אומרת, מה שמודגש כאן במצוות הקל, שאנחנו, זה הדיוק מה שהרמב״ם אומר, שאפילו התלמידי חכמים, שהם יודעים את חכמים גדולים, צריך לכוון כאילו עכשיו נצטווה בה ומפי הגבורה שומעה. צריך לתאר לעצמו בזמן שהמלך אומרת, מקריא את התורה, שזה צריך להיות כאילו ששומע עכשיו במעמד הר סיני. מה היה במעמד הר סיני? שזה היה מצב שכל עם ישראל היו ביחד.
אז מכאן אנחנו מברכים שבעזרת השם, שמתוך הסיום הרמב״ם, שבעצם זה אחד הנקודות של לימוד הרמב״ם, שאנחנו יכולים כולם ללמוד אותו דבר, וגם את כל התורה כולה, שנזכה בעזרת השם להמשיך בלימוד הרמב״ם ובאהבת ישראל, עד כמו סיום הרמב״ם, שעוד מעט נשמע, שזה בעצם בועסי הזמן, לא יהיה שם, לא ירוב למלחמה, שיהיה אחדות אמיתית, כמו לא ארתי עשר השם, כמיים ליום החסן. יישר כוח, הרב גולדברג, לדברים הנפלאים של אהבת ישראל ואחדות. ובאמת הדברים קשורים במיוחד לרמב״ם, מכיוון שהאחדות שלימוד הרמב״ם מביא, שהוא מאחד את כולנו, אז זה באמת השנה שהיא שנת הקל, זה הזמן המיוחד באמת לדבר על זה, לרצון שבאמת הלימוד יביא כבר לתוצאה הסופית של אחדות בעם ישראל ולגאולה השלימה. לפני שאנחנו נזמין את הרב סגל לערוך את הסיום, אני רוצה לשתף אתכם בוורט שהוא כל כך נוגע. ברוכים הבאים, ציון. כולם מכירים את הסיפור עם אותו גר שהגיע לשמי ואחר כך להילל וביקש למד אותי את כל התורה על רגל אחת. כולם מכירים את הסיפור. נשאלת השאלה, איזה חוצפה יש לבן אדם לבוא ולהגיד תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת? ראיתם פעם אדם שמגיע לרופא, תלמד אותי את כל הרפואה על רגל אחת? ילך לו, יזרוק אותו, ברור. לך למשפטה, לעורך דין, תלמד אותי את כל, לך לרב, תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. זה אותו דבר, איזה חוצפה, איזה זלות, מה זה תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת? מה שהיה? אז באמת שמאי דחף אותו באמת הבניין, אבל מה הייתה השאלה? אז שמעתי וורט נפלא, שהוא בא כגר וביקש לקיים את כל המצוות. מה הכוונה? מה הפירוש רגל אחת? למדתי את כל התורה על רגל אחת. רגל זה גם מלשון פעם, כמו שכתוב על מילה, ששלושה רגלים, פעמים. רגל זה פעם. כל אחד יודע שהוא לא יכול לקיים את המצוות בפעם אחת. למה? או שאתה איש, יש לך את המצוות של הגברים, או שאישה, יש לה את המצוות של נשים. כהן הוא כהן. אף אחד לא יכול לקיים את כל המצוות בבת אחת. הדרך היחידה זה לבוא בגלגול. פעם הוא יהיה מלך, פעם הוא יהיה כהן, פעם הוא יהיה איש, פעם הוא יבוא בגלגול. אי אפשר לקיים את כל המצוות. אז אותו גר עלה לו רעיון שבעצם כולנו היינו גרים במצרים. מה הגר הזה שואל? הגר שואל, אני רוצה לקיים את כל המצוות בפעם אחת. האם זה אפשרי? הרי הבנו שזה לא אפשרי. אי אפשר לקיים את כל המצוות בבת אחת. אבל הוא אומר, אולי זה אפשרי? אז שמאי אמר לו, לא. הלל אמר לו, שאלה מצוינת ויש לי תשובה בשבילך. אפשר לקיים את כל המצוות ברגל אחת. איך? הוא אמר לו ככה. ואהבת לרעך כמוך. מה הפירוש? אם כל עם ישראל יהיה אחד, אז ברגע שאני מקיים מצווה, זה עולה גם לשני. מילא כהן מזכה גם את הלוי, לוי מזכה את הישראל, מלך מזכה והאיש את האישה וכו'. אז הוא אמר לו, אפשר לקיים את כל המצוות ברגל אחת. זה האופציה הראשונה. אבל הוא גם אמר לו, ואידך, אם אתה רוצה עוד אפשרות, זיל גמור, לך תלמוד את כל התורה. אז הלל אמר לו, יש שתי אפשרויות איך אפשר לקיים את כל המצוות, או ואהבת לרעך כמוך, שפשוט שנהיה כולנו עם אחד
ממילא אנחנו נוכל לקיים בבת אחת את כל המצוות, או הוא אמר לו, זיל גמור, לך תלמוד את כל התורה. ברגע שאדם לומד הלכות קורבן עולה, נחשב לו כאילו הוא קיים, אז מילא אדם ילמד מלך, הוא יקיים. אז יש שתי אפשרויות איך אפשר לקיים בפרק אחד, ברגל אחד, את כל המצוות. או שנהיה כולנו באהבת ישראל, אז מילא יהיה לנו את האפשרות, או זיל גמור. תראו דבר נפלא. הרמב״ם חי במצרים, וכתוב כי גר הייתם בארץ מצרים. כולנו היינו גרים, וכולנו אותו גר ששואל, האם יש אפשרות לקיים את כל המצוות בבת אחת? מה עונים לנו? כן. תלמד רמב״ם. מה התשובה? הרמב״ם דבר ראשון הוא מאחד את כל עם ישראל. מדוע? כי יש פה מסלול לגברים שרוצים ללמוד 3 פרקים ביום, וגם מי שלא יכול אז פרק אחד, וגם נשים וילדים שיכולים ללמוד ספר המצוות. אז יש פה בעצם דבר ראשון אחדות בעם ישראל, ודבר שני שיש פה ספר שמאחד את כל התורה כולה. הספר היחידי שנכתב בצורה של הלכה שמאחד את כל התורה, זה מה שהלל אומר, ואידך זיל גמור. אז יש לנו פה עכשיו הזדמנות, באמת כמו שדובר לפני, על אהבת ישראל אמיתית על ידי לימוד שמאחד את כל התורה כולה. אז כמה נפלא שאנחנו עכשיו מסיימים את מחזור המבט. מחזור המבט, מה זה מזכיר לנו מחזור המבט? כל המושג הזה של סיום, מאיפה מגיע המושג של סיום? סיום מסכת, סיום רמב״ם, מאיפה ניקח בכלל שעושים סיום? מהסיום הראשון. מתי היה הסיום הראשון? שמוישה רבינו סיים את התורה, זה היה הסיום תורה הראשון שעושים שמחת תורה. ומתי הוא סיים את זה? אחרי מבט מסעות מיציאת מצרים. בדיוק כשמוישה רבינו הגיע למבט, למסע המבט על ירדן יריחו, מוישה רבינו סיים את התורה, וזה היה הסיום הראשון בעולם. אז ממוישה עד מוישה, לא קם כמוישה, שעם הסיום הראשון היה אחרי מבט מסעות שאנחנו אומרים אנא בכוח כל פעם כשיש עלייה. לפני שאנחנו מקבלים את השבת אומרים אנא בכוח גדולתי מנחה 42 מילים, כיוון שכל פעם כשיש עלייה מזכירים אנא בכוח 42 עליות. אז מילא השנה שאנחנו מסיימים את המחזור המבט, מחזור ה-42, יש פה בעצם דרך שאנחנו התחלנו לפני 42 מסעות ויצאנו ממצרים, כמו שהרמב״ם כתב את הדברים בהשראה שהוא היה במצרים, והוא אומר נצא ממצרים ביד חזקה, עם היד, מספר היד. אז ודאי שבעזרת השם, כמו שאז מוישה רבינו עשה את הסיום ונכנסו לארץ ישראל, כך גם אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, הנה הגיע כבר הזמן שאנחנו מפה עוברים את הירדן ונכנסים לארץ ישראל השלימה. אז נבקש מהרב סגל, שאני מותר לי להגיד כמה מילים, מותר לי. ברוך השם הרב סגל זכה שבמשך 3 שנים האחרונות לימד רמב״ם פרק אחד ביום, זאת אומרת שיעור של 40 דקות על פרק אחד. תראו לעצמכם כמה צריך להכין את זה. שיעור שהוא מוקלט ואפשר לשמוע אותו. במשך 3 שנים האחרונות הוא יגע ברמב"ם ולא היה אפשר לדבר איתו לפעמים. לפעמים אני מתקשר, הוא לא עונה, לא חוזר, הוא אומר אני מצטער, אני הייתי צריך להשלים את השיעור. אז ברוך השם הרב סגל, שזכית במשך 3 שנים האחרונות באמת להתייגע בלימוד הרמב"ם, כל כך מתאים שאתה תערוך את הסיום, את הסיום המבט, תביא לנו בעזרת השם את החיות המיוחדת שאתה יגעת בלימוד הזה, תשתף אותנו ובעזרת השם נקבל מזה חיות שגם אנחנו נצטרף בתוספת חיות למחזור החדש. הרב סגל, בבקשה. ישר כוח, ישר כוח, אני מקווה שאחרי כאילו דברים אני לא אקלקל. אם כבר הזכרת את ה... זה שעלה בזכותי, בחלקי,
למסור שיעור יומי עיוני ברמב"ם, אז אני סיפרתי את זה במספר הזדמנויות, אני אספר את זה שוב. לפני 3 שנים, 3 וכמה חודשים, בחוף טייבס, יום היורצייט של הרמב"ם, הייתה לי שמחה משפחתית בצפון. והברית הייתה ביום שישי בבוקר, חוף טייבס היה ביום שישי בבוקר, אז הם עשו את הברית ממש ככה מוקדם. אז מיד אחר, אז היינו צריכים לצאת מוקדם, עשינו חשבון איך נצא מוקדם, נגיע לברית. אז היה אפשרי לנסוע בבוקר, אבל אמרתי לעצמי, זה חוף טייבס, נוסעים לצפון, בוא ניסע לרמב"ם. אז נסעתי לילה קודם, הייתי בליל חוף טייבס בציון הרמב"ם, ושם המשכתי למקום שהייתי צריך, איפה שהייתה ברית. הייתי אצל הרמב"ם וביקשתי מהרמב"ם בכושר, השתתחתי על קברו, ביקשתי שאני אזכה ללמוד רמב"ם בצורה מסודרת, בעיון, עם חברוסה, כמו שצריך. אני מלמד בישיבה, סך הכל אני לומדים בישיבה, לומדים דברים עיוניים, אבל אחר כך, אחרי הישיבה, להתחיל ללמוד את הרמב"ם וללמוד אותו אולי אפילו באופן ישיבתי, זה היה מאוד קשה. הרגשתי שאני לא עומד בזה, אז ביקשתי מהרמב"ם בקשה. 2-3 אחר כך מצאתי יהודי שדיברנו ביחד על הצורך ללמוד את הרמב"ם בצורה מסודרת, הוא אומר, כן, אני רוצה ללמוד חברוסה, בוא נלמד ביחד. הוא היה אדם מאוד עסוק, אז דובר על פעם בשבוע, נתחיל מפעם בשבוע ללמוד ביחד. בפועל, פעם אחת לא יצא ללמוד ביחד, היה אדם מאוד מאוד עסוק, יהודי ש... תעשה גנייני עולם, אבל בישיבה הוא לא למדן, ועד היום הוא לא למדן כזה. זה לא הצליח. עכשיו, זה היה ממש לפני 3 שנים, זה היה תחילת הקורונה. כבר טייבס עוד דיברו על זה שבסין יש את הקורונה, ושבט עוד כבר זה התחיל לחדור כאן לארץ, וזה היה נראה שהכל מתהפך. טוב, אחרי פסח פנו אליי מאחד הארגונים שביקשו ממני להתחיל למסור שיעור ברמב"ם. ואמרתי לעצמי, להתחיל לקחת שיעור בעיון, בצורה אחראית, יום-יום, בצורה עקבית. אבל אמרתי, בחסות הקורונה, הכל היה נראה ש... לא יצאו מהבית, לא ראו אנשים. לקחתי על עצמי את העניין הזה, וברוך השם, והייתי שם, הבקשה שביקשתי על הרמב"ם, אז תפילו איסל מחצו, אבל אצל הרמב"ם, זה עשה כפל כפליים, ביקשתי חברוסה, וברוך השם, זכיתי שבמשך השנים היינו, שדענו מאוד רמב"ם קצת ככה יותר בעיון. אז אנחנו נעשה היום עכשיו את הסיור, נקרא דבר שונות הלושון של הרמב"ם. ו... תקיף כן. אוקיי. טוב, אז אנחנו יושבים היום ביום כזה גדול, זה היה מוס ה' נרגילו וניס בחובוי, אנחנו גם זוכים לעשות את הסיום, ממש בואי ביואים. עכשיו זה יהיה מהתחולת, וזה הזמן ככה להתעורר, לעורר ולהתעורר מחדש בלימוד הרמב״ם. כידוע שהרי הרמב״ם כותב ומעיד על עצמו בתשובתו לרבי יונס מלוניל, הוא כותב לו שהוא יגע על חיבורו לעשות את הספר הרמב״ם כ10 שנים. והלשון שהרמב״ם כותב לאותו איגרת, אומר, כמה טרחתי כמו 10 שנים בקיבוץ חיבור זה, קירפתי דברים מרוחקים, מפוזרים, מפורדים, בין הגבעות והערים, וקראתי אותם, אחד מעיר ושניים ממשפחה. הרמב״ם כידוע עשה הרבה ספרים. הרמב״ם חיבר, מעיר הנבוכים כולנו מכירים, זה היה אחרי הרמב״ם, פירוש המשנייס. הרמב״ם עשה חיבור, אתם יודעים, על כל הש"ס. על רוי, ואני חושב בלשון שהחידון מביא, זה על רוב מסכת הסתנו. עכשיו, על מויד נושי מזיקין יש אפילו עדות של הרמב״ם עצמו, שהוא השלים את החיבור חוץ מ4 מסכתות, והרמב״ם כותב, אני מחפש את הזמן להשלים את הספרים, את ה4 מסכתות. הרמב״ם הסס התחיל, אולי אפילו יותר מהתחיל, אני לא זוכר כמה, אבל עשה חיבור על הירושלמי, באותה צורה שהריף עשה ספר הלוכס על הבבלי, עשה הרמב״ם לירושלמי. כתב איגרות בהשקפה, ביסודי היהדות.
מי מדבר על מה שהרמב״ם היה פוסק הדור, רופא? היום שלו היה איש עדות שהרמב״ם כותב שהוא מגיע, שהוא חזר הביתה ולא זוכר כרגע את הלשון, אבל שהוא בקושי מחזיק את עצמו מרוב העומס. אבל אין ספק שגולת הכותרת זה מי שנותן לו. עליו יצא בעיקר הקצף באותה תקופה. והרמב״ם מעיד שעשר שנים עכשיו, רבינו אברום, בנו של הרמב״ם, מעיד יותר מכך. שהרמב״ם לא יצא מפתח חדרו כל עשר שנים הללו. והחידון מביא, גם כבשם רבינו אברום, דוד הנוגיל, בנו של רבינו אברום, שהרמב״ם, כשהוא גמר את החיבור, הוא חלם בחלום שאביו, רבינו מימון, הגיע אליו בחלום עם יהודי אדור פנים. וישאלהו הרמב״ם מי זה. אז אומר לו רבינו מימון, הנה לך זה משה רבינו. הרמב״ם נבהל. משה רבינו אומר לרמב״ם, באתי לראות את חיבורך. אז הרמב״ם מראה לו את החיבור. ומשה רבינו הודה לו על כך ואמר לו, יישר כוחך. זה מביא חידו בשם רבינו דוד, לא סתם מייסס. בשם רבינו דוד הנוגי, בשם רבינו אברום. זה מוקרי של מה שנקרא. מוקרי של רבינו אברום מעיד שכך היה. אנחנו רואים בכלל את ההקבלה בהרבה אופנים בין משה רבינו, מה לנו יותר מהאמרה הזאת שנאמרה על ידי דוד ישראל, ממוישה עד מוישה לא יקום כמוישה. וכותבים, החידור מעריך בעניין הזה שהרמב״ם כתב את ספרו ברוח הקדש, חיים פלאג'י מעריך שלא ייתכן אחרת, בכוח אנושי לא שייך לעשות כזה דבר, חיבור על כל הטרק כולו. והחידור מביא כמה דוגמאות, למשל אחת הדוגמאות שהוא מביא זה מחלוקות שהרמב״ם פסק שלא לא כדרכים המקובלות והשיגו עליו לפי הכללים, מחלוקת של רב שמואל, הוא פסק נהיה לך כשמואל, שהוא היה צריך לצעוק כרב, והחידור אומר, רואים שכדברי הרמב״ם מצינו בזריר, ועל אף שההנחה המקובלת הרווחת שהרמב״ם לא ראה את הזריר, בפשטות לא ראה את הזריר, מלא, הרבה הלוחז רואים שדברי הרמב״ם מתאימים מזר, אז החידון מעריך בעניין הזה שכל ספריו נאמרו, נכתבו ברוח הקדש. טוב, אנחנו לא נמצאים פה בערב להדיר את ספרי הרמב״ם. אנחנו רק רוצים להדגיש את הנקודה העיקרית, שהרמב״ם עם הכתפיים הכל כך רחבות וגדולות שלו, כותב כזו אדומה, שזה הקפיץ, אז הרבה מתנגדים, שהוא אומר דברים שאילולי כתבם הרמב״ם, מי יכול לומר דברים כאלו? הרמב״ם אומר, לפי חוק קורוסי לחיבור הזה בשם משנתנו, כי אודום, הוא לא נותן להתבלבל, אודום קרב בתנו שבכסב, ואין לו צורך ספר אחר, הוא לא צריך ספר אחר, אלא מיד קורא בספר הזה. ועל זה יש הרבה תשובות של הרמב״ם, שלא התכוון חד ושלום, אחד המכתבים שהוא כתב לפנחס משולם עדיין, כותב הרמב״ם, וכי עלה מישהו בדעתו שאני רוצה לשרוף את את כל הספרים שלפניי, את החיבורים שלפניי, ואני לא כתבתי, הוא אומר בהקדמה, שזה בגלל מיעוט הדורות, אבל יחד עם זאת, הרמב״ם כותב לרבינו, רבי יוסף בר יהודה, תלמידו, אחד מגדולי תלמידיו, שבשבילו הוא כתב הרי את ספר מויר הנבוכים, כותב לו הרמב״ם, ציטטתי את הלשון, דברים מבילים, כותב לו כשתסור הקינה ובקשת השררה הסתפקו כל בני ישראל בו לבדו. בלא ספק. הרמב״ם מנבא עכשיו את התקופה הזאת, שרואים שלימוד הרמב״ם חודר לקהלי ישראל, יגיע זמן שכל בני ישראל הסתפקו בו לבדו. ועוד כתב לו הרמב״ם לרבי אליעזר בר יהודה, כבר הזהרתיך שלא תתרשל עד אשר תדע את כל החיבור ויראו ספרך ותלמדהו בכל מקום כדי שתשיג את כל תועלתו. הדברים ברורים. הרמב״ם עשה ספר שהוא מגדיר אותו, הם לא צריכים הגדרות אחרות, הוא עצמו מגדיר אותו, שעניינו זה כל זה ספר הלוך הסלוקס שכולל את כל התורה שבעל פה. הוא פרט מזמן חיבור התלמוד, מהתנאים, התלמוד, ועד אחר החיבורים של הגאונים. זה ספר של כל התורה כולו. אנחנו יודעים מה שגדולי ישראל במשך הדורות, האר"י ז"ל כתב, מובא בסידור האר"י,
שיש ללמוד כל יום את התרי"ג מצווה של הרמב"ם. והמגיד ממזריץ' כתב באיגרת לבעל התניא, קיבלתי ממוירי, אבל שם טוב שילמד בכל יום אחר תפילה סמיירי, ואנחנו עכשיו אחר תפילה סמיירי, ללמוד כמה הלוכס בספר הרמב"ם יזגו לגדי לו ליר השומיים. זו פער על רפין חסמיקוריס, שפעם בנו היה בביתו, היה איזה חוב, שהגיע בעל החוב למשכן, משכון, כשלא שולם. אז בא הבן, חיפש איזה משכון אפשר לתת, שפחות משתמשים בו, אז לא היה כזה ארון ספרים ענק. הספרים שהיו, מה היה לרפין חסמיקוריס? רק ספרים, דברים אחרים לא היו. אז מתוך הספרים הוא חיפש איזה משכון אפשר לתת לאותו בעל חוב. אז הוא מצא את המוירה נבוכים. ודאי שהיה דרך הזאת כי השתמשו בו. אז הוא הביא את המוירה נבוכים, הוא אמר, כן, אולי את המוירה נבוכים לתקופה הקצרה הזאת. ראה את הרפיגס מקורץ, אמר, בשום אופן לא. ספרי הרמב״ם צריכים להיות מונחים בבית. הם סגולה גדולה לעיר השומיים. מכל זה אנחנו רואים נקודה אחת כללית, שהיא היסודית. הרי כתוב, זה מובן ברישיינים, שכל יהודי, זכר קודם, יורד בגלגול כדי לקיים את כל התרי"ג מצוות, אין נשמתו שלמה. יהודי שלא קיים את כל התרי"ג מצוות, אין נשמתו שלמה. אז אומרים הרישיינים שהדרך לקיים היום את התרי"ג מצוות שלא קיימים היום, זה על ידי ידיעה. על ידי, שיהיה בלב, על ידי לימוד וידיעה. זה מתאפשר רק בספר הרמב״ם, שעשה ספר הלוכס על כל התרי"ג כולו. עניינים של ביס המקדוש, יכול להיות ברור כל הלוכה של זמן הגולוס, ועד הלכס אל המשיחה, שאנחנו מסיימים זה היום, דברים נפלאים שהרמב"ם כותב לנו על המיס המשיח, כל מה שקצת יודעים על המיס המשיח, זה בזכות הרמב"ם. אז מה גדול המעמד הגדול הזה, שהיום אנחנו מסיימים מוסקה קודם, בפעם המבייז, מבייז מסויס, ובמסלול של פרק כחול, שבו אני לימדתי את השיעור הזה, מסיימים בפעם היד, את היד החזוקה. אז גדול היום מאוד, וזה הזמן להצטרף. כל אחד שימצא את הדרך שלו איך ללמוד, אם זה שלא יש פה כמו פרק אחד. והרמב״ם הרי כותב בספרו, שעוד מעט נעשה את הסיום, הרמב״ם כותב שהיום הזה, שלמויס המשיח יהיה כמיים ליום החסים. אפשר לומר אולי שהרמב״ם בזה מליץ גם על ספרו. כשלומדים את הרמב״ם, פעדים לומדים את זה בשנה אחת, אני לא עושה את זה לי. זה בלתי תורה, אתה עובר, אתה מתחיל מיחס מדו שמדבר על ידיעת השם, עובר על יחס אבי דזורי, הולך על יחס דייס, איך צריך להתנהג, איזה דרך בהנהגה, במידות הראויות, נותן לנו הרמב״ם, המילים של הרמב״ם, הסגנון של הרמב״ם, פשוט לקרוא את האותיות של הרמב״ם, עובר לכל יחס התירה, ממדו, לאבו, לזמנים, הכל, טור מתירה, ומסיימים ביחס מלוכים. אז כשלומדים את זה בשנה אחת או בשלוש שנים, לומדים את זה בצורה מסודרת, בצורה ש... אין דבר נפלא גדול מזה. אולי אפשר להזכיר שיש מדרש שמובא בתייסס. מדרש בסוף, כשתייסס מביאים אותו בסוף טייניס, המדרש הזה הוא לא לפנינו, כי לנו יש מדרש אחר קצת, הוא אומר, לגבי מה יוסף הצדיק אמר לאחיו, כשהם עלו חזרה ליעקב אבינו להביא אותו לארץ מצרים, הוא אמר להם, אל תרגזו בדורך. אז רש"י מביא, אל תעמידו עצמכם מדברי תורה. אל תיססקו, לא, זה הגרסה השנייה. רש"י מביא את אל תיססקו מדברי תורה, והגרסה האחרת בחז"ל זה אל תעמידו עצמכם מדברי תורה. אבל זה באותה שיטה פחות או יותר, כי אל תיססקו, הכוונה היא לא ללמוד בעיון. זה הדרוכים בחזק הסקונה, אם לומדים בעיון בדרך, אז יכולים לא לשים לב, להיות מונחים בלימוד ולא לשים לב לסקונס. גרסה אחרת אומרת שהוא הזיב אותם ללמוד גרסה. אל תעמידו עצמכם מדברי תורה, אבל גרסה כן צריכים ללמוד. אז זה ברור שבלכת לכו בדרך, צריך ללמוד בדרך. אבל מה הוא אמר להם? וזה נחלקו, וזה לא כאן המקום לתקף מה יסוד המחלוקת. אבל תייסס מביא, בסוף טיימס מביא תייסס מדרש אחר, שהוא אמר להם, אל תפסיקו מדבר הלוכה. תשמע לי הפוך, להתעסק בדבר הלוכה. איך יכול להיות דבר כזה? מאוד בעיור, דבר הלוכה, בדרך.
הרב מלובביץ' פעם הסביר נקודה נפלאה. הרמב"ם עצמו מביא בכמה מקומות שכשאדם נמצא בסכונה, בחזק בסכונה, אז הוא קורא פסוקי טילים, להינזק בסכונה, שישמור עליו ויגן עליו מפני הצרה. זה, חזר עליו עם תרם מגין ומצלה. אבל למה תרם מגין ומצלה? זה יכול להיות בשני אופנים. יכול להיות שתרם מגין ומצלה בגלל הסגוליות של הדבר, כמו טילים. שהוא לומד תרם, זה לא פחות מטילים. דוד המלך עשה שהטילים ייחשב כקוצ'ים ואולס. אז כיהודי לומד תרם בדרך, זה גם, בוודאי ובוודאי מגן ומצל עליו. אבל יש נקודה נוספת. בתניא בפרק ה' מוסבר עניין נפלא. שכשיהודי לומד תרא לעיון, והוא מבין, הוא מתעמק בתרא, הוא מתעמק בהוויס, הוויי ורובר, והוא יורד לעומקו של הלוכה, ולמה הלוכה היא כזאת? אז הלשון שמה שיש של הבעל התניא, שהייחוד של אותו יהודי עם התרא, באותו לימוד, לא ימינצו כארקוי, בגשמס. כי הוא מקיף את התרא והתרא מקיפה אותו, לא ניכנס פה, זה ביור עמוק מאוד. אבל יהודי מתאחד עם התרא בייחוד שאין לו מעלה ממנו. והתרא זה הרי, הקדוש אומר, אומר לי, אנו נפשי כסוביס יהוביס. התרא, הקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו בתרא. עד שיהודי לומד תרא בעיון, הוא מתאחד עם הקדוש ברוך הוא. אמור בסיום חגיגה אומרת שפי שישראל, שיש להם גיהנום, שיש להם, עשו הרבה עבירות, אז גם גיהנום לא שולטת בהם מצד כל המצוות של, המצוות שהם עשו, מלא מצוות קרימים, אבל היא מביאה דוגמה מצד שהדינר, מצד הזוב, המזבח הזוב שהיה מצופה דינר. אבל תלמידי חכמים שלמדו תורה וצריכים ועשו מצד שני רחמנא ליצלן הרבה עבירות, שם אמרת הגמרא, בואו תחרט לגמרי. אין אור של גיהנום שילטס בהם. כי גופון אש, כשיהודי לומד תורה, הוא מתאחד עם התורה. כשהוא לומד תורה בעיון, הוא מתאחד עם התורה. אז רבי מלובביץ' הסבירה שזה המדרש הזה שתיסס בהם, שאל תפסיקו עד צריך למידה דבר הלוכה. לא מספיק בשביל להינצל בדרך. לא מספיק סתם לקרוא פסוקי תהילים. לא מספיק הסגוליות שבתרא. צריך להתאחד עם התרא. להיות גוף עונש שעד הסכנות לא שולטות בהם. למה? מה הרבי אז ככה? עם ישראל, השבותים עלו אז מארץ מצרים לארץ ישראל להביא את יין כרובינו לארץ מצרים. זה דרך מסוכנת ביותר, זה תלוי איזה דרך. אם הדרך לא מאוד מסוכנת, אז יש גם בצד, בתרופה קטנה, בסגוליות, אתה ניצל. אבל כשהולכים בדרך מאוד מסוכנת, לא מספיקים סגוליות קיצוניות, צריך להתאחד עם התרא. להתאחד עם התרא באופן כזה שאתה נעשה דבר אחד עם התרא. וכשהם השבותים עולים ליין גרובינו, להוריד אותו למצרים, להתחיל את הגולוס, הגולוס הקשה של מצרים, זה דרך מסוכנת מאוד. פה היה צריך לימוד תרא של אל תפסיקו עצמכם מדברי תרא, מדבר הלוך. ולכן אנחנו רוצים שגם יין כבובינו כשהוא יורד למצרים, הוא מיד שולח את יהודו לאויבס לפונות גוישנו, שיהיו השרוטים הויגים בתרא. ולכן אנחנו רוצים דבר נפלא, מלך המושיעה, מה הוא מולך כבי זדובי. לא, הוא צריך להיות הויגי בתרא. לא מספיק שהוא יודע את התרא, הויגי בתרא. הוגה זה מדהים. איפה יש לנו כזה דבר, שדבר הלוכת, שאפשר ללמוד אותו בעיון, אפשר ללמוד אותו כל אחד ברמות שלו, והמעלה העיקרית שלומדים את כל התורה כולו, זה הרמב״ם. הלימוד ברמב״ם זה באופן של קמיים ליום החסים. אתה נכנס ללימוד הרמב״ם, אתה עובר מהלוכה ללוכה, מספר לספר, אתה נכנס לים התלמוד, כמו שאין לשום מקום אחר, בקצב של הדברים. אז לכן, כשאנחנו עושים ביום כל כך גדול, שזה איס רוצן, ברור שיש לנו את האיס רוצן של הרמב״ם, שכמו שהקראתי קודם, הוא אומר, יגיע היום. הוא גם יש את הלשון שלפני הוא כותב לו, הוא אומר לו, יגיע הימים הללו.
כמו, בעיקר הציון זה מה שאמרתי קודם, שתעשו בקנאה. זה הוא רומז כבר למעיס המשיח, שתעשו בקנאה. אז יש לנו את היכולת בזה שאנחנו מצטרפים ללימוד הרמב״ם, לקיים את הנבואה הזאת של הרמב״ם, שכבר בזה גוף תעשו בקנאה, ונזכה ללמוד בלימוד הרמב״ם ולקיים את המצווה שזה שתי מצוות, יש מצוות לימוד התורה, ומצוות ידיעת התורה. זה שתי מצוות שונות. צריך לקיים את מצוות ידיעת התורה, זה רק דרך לימוד הרמב״ם. אז יעזור הקדוש ברוך הוא שנצטרף כל אחד לפום שיעור ודילי, לעשות אולי חברוסה ביחד. ברוך השם, היום גם אני צריך לומר, יצאו הרבה ספרים, ספרים מאוד מיוחדים, זה אך שוב דורם, אך שוב דורם. אנשים פעם היו את הרמב״מים, רואים אפילו במפורשים, דל ישראל, שישנם ספרים שלא נגעו בהם. השאירו את זה למפורשים מסוימים. שפוטים, נזיקים. היום ברוך השם יש ספרים השובים לכל נפש. יש ספר הרמב״ם המבואר, שעוד מעט מסיימים את כל הסט שלהם באופן נפלא. אני באופן אישי נהניתי, וזה המקום להכיר להם תודה. יש גם את הספרי, מי זה? זה הסום של הרוב, של פרדס המלך. יש את הספרי יויס ואודור, שעכשיו ממש כבר שתי שליש מהרמב״ם לומד להיות סט של 85-90 כרכים. ממש, ים התורה. זה כמיים ליום נכנסים כפשוט אמן. וגם שם יש להם חלקו את זה בצורות שונות, בחלקים שונים, יש את העיונים בסוף. אך שהוא דורם. היום כשהוא יודיע לאלה מה אין לו, ישאלו אותו למה לא למדת הרמב״ם, מה הוא יגיד? יש את כל האפשרויות לצלול בים התלמוד, בים ההלכה של הרמב״ם. אז אנחנו נתחיל עם הסיום. באוישי הזמן הלא חיי, ובאוישי הזמן לא יהיה שום לא ירוב ולא ימלחומו, ולא יקינר וסחרוס, שהטויבות יהיה מושפס ארבה, וכל המעדנים מצויים כאופור, ולא יהיה עסק כל אוילום אלא לא דעס את השם בלבד. ולפי חוק, יהיו חכומים גדולים ויועדים דבורים אסתומים או עמוקים וישיגו דאס בירום. מעניין לציין שהרמב״ם פה משתמש בשלושה לשונות מעניינים, שיהיו חכומים גדולים, יועדים דבורים אסתומים וישיגו דאס בירום. אחד ההסברים הוא שיועדים דבורים החכומים וחכומים גדולים זה שאנחנו יודעים, הרי כל יהודי מאמין בפשטוס שכל החוכמה שבעולם מקורם בתורה. כשיהודי יודע את התורה, אני מגדל ישראל במשך הדורות הרבה דברים שקידנו לכל מיני דברים, שאומרו אותם איפה אתם ידעתם. הם אמרו, וכך היינו בטבע. אבל היום עדיין בגלל האלה ואסתר לא רואים תמיד את הקשר של חוכמס אוילום למקור של בטבע, אבל לא עושים דלובי, תקף ומיד, יהיו כולם חכומים גדולים, כי דרך הטבע כולם יהיו חכומים גדולים בכל ענייני העולם. דבר השני מוסיף הרמב״ם, שיידעו דבורים אסתומים. פורם הסתומים זה מה שהרמב״ם כותב בהלכות חסידי התורה בפרקים ג' וד', מעשה בראשית, שהרמב״ם מגדיר את המעשה בראשית כדברים שהם סתומים, שרק הם עמוקים מאוד, הוא אומר גם את הלשון עמוקים, שם הוא אומר את הלשון שהם עמוקים, ורק כמר מדלי, רק כמר מדלי אפשר לדעת. אז זה לאור סדלוב, אנחנו נבין את כל מעשה בראשית. וישיגו דעס בירום, זה מעשה מרכובה. שהרמב״ם מדבר על זה בפרוקים א' ובייס, וכל זה יהיה כפי כוח האודום. הרמב״ם כתב כפי כוח האודום, כי ודאי שלהשיג דעס בירום, המשה רבינו כתוב לא יראני אודום וחוי, אבל הרמב״ם לא מכוון, לא מכוון לשלול להגיד שזה יהיה, אלא כפי השלמות. תראו, הרמב״ם בא להגיד פה עניין חיובי, כפי כוח האודום, כמה שאדם, כמה שהוא מסוגל להבין. אנחנו יודעים היום שפי חכמי המדע, ניצול המוח שלנו הוא קטן מאוד. למדתי פעם 3%, 5%, תלוי כנראה בגיונים השונים. אז לא עושה דומה, זה כוונת הרמב״ם, כפי כוח האודום. אמנם זה לפי הכוח שלנו, אבל הכוח שלנו יהיה הרבה יותר גדול ממה שהיה, מה שאנחנו מכירים, שעד כדי שהתורה מעידה עלינו שנשיג דאס בירום. הרמב״ם מסיים בפוסוק שנאמר כי מור לא אורץ
דיוס השם, כמה ימים הם מחסים, אני רק אגיד וורד קצר כאן, נפלא, שהרי הרמב״ם לא מביא פסוקים. מדוע כאן הרמב״ם מביא פסוקים? הוא מביא פסוקים רק אם זה נגיע להלוכה. אז למה כאן הוא מביא פסוקים? וגם, בכלל נשאלת השאלה על הפוסוק. צריכים משהו. תיר אומר, כמו לא אורץ דיוס השם, מי לא מבין את זה? משהו נותנים, כשאתה לא מבין משהו, אז אתה נותן על ידי המשהו, אתה מבין את המשהו. מה לא מובן במולו אורץ דיוס השם? מולו אורץ דיוס השם. פוסק מוסיף כמיים, נועם וחסם. וזה מעניין שגם ביתה שובה, הרמב"ם קצת מדבר על זמן המשיח, שם בהקשר לתשובה, לא הזכיר שם הרמב"ם את הכמיים, נועם וחסם. רק את הפסוק, רק את החלק של מולו אורץ דיוס השם. וכאן בסיום, אקי לא ילך אחר כיתום, בסיום ספרייה לחזוקה, הרמב"ם מסיים כמיים, נועם וחסם. אך הביאור הוא שמוסבר בספרי החסידות, שים ויבושו מסמלים, והם גם לא רק משמשלים, הם משתלשלים מאלמה דאיסקסיה ואלמה דאיסגליה, שמבואר עליהם במיוחד בספרי הקבלה. לגבי קריאס ים סוף הרי כתוב, שכל המימות שבעולם נחצו לשניים, כשהיית הניס, מדוע? הרי לא אוביד קודשו בריחו ניסה למגון, אני אשבור לא עושה סתם ניסים. לשם תפארת המעמד. כל נס זה רק לצורך מסוים. למה נחלקו כל מימות שבעולם? אלא שהנס שהיה בקריאס ים סוף היה בפועל כאן למטה תוצאה ממה שקרה למיילו. זה היה כזה גילוי של רוע ששיפחו על הים. מה שלא ירוע יחזקאל בן בוזי, גדול הנביאים. למה? כי היה אז חיפוי של אלמדיס קסיה עם אלמדיס גליה. האלמדיס קסיה, שזה למיילו מהסוג הסעודו, התגלה. נעין לא עושה דברי, התגלה. ולכן אז המים הם משתלשלות של אלמדיס קסיה, אז כל המימות שבעולם נחצו. כי אלמדיס קסיה נחצה. הקדוש ברוך הוא גילה כאילו גילויים אלוקיים, ששיפחו על הים ראתה מה שלא ראה חסקי בבוזים. אז זה היה מהם, אבל עיקר החידוש זה לא סיד לא זה, זה אומר הפוסק. מו לא אורץ דיוס השם. באיזה אופן מו לא אורץ דיוס השם? יש אדם שאכל טוב, הוא התמלא. הוא מרגיש טוב עכשיו, הוא לא צריך כמה שעות, הוא לא צריך כמה שעות לאכול. זה סוג של מילוי. כשהפוסק אומר מו לא אורץ דיוס השם, כמיים ליום החסים, הוא אומר פה משהו אחר לגמרי. הוא אומר פה שכמו, הרי חז"ל אומרים שמה שיש בים, ביבוש שיש בים. אז מה בכל זאת ההבדל? שבים אתה רואה דבר אחד. אתה מסתכל על הים, רואים רק את הים. כשאתה יורד פנימה, אתה רואה כאילו חי, ויש כל מה שיש ביבוש. אז אתה רואה את הברואים השואים. ביבושו זה להפך. כשאתה נכנס ליבושו, אתה רואה, אוי לא, טורי דה פרודה זה נקרא. תורי דה פרודה, אתה רואה רשוס הרבים, מלא פרטים, עולם שלם, כמנוגי נויג, עד שצריך חוכס להוכיח שדבר השם מחיה את הבריא. אבל אתה מתבונן, אתה אומר, לא, יש משהו מאחד בין כל הפרטי הבריא. בלשון הצית הזה נקרא, יש את הלשון, שהיום מציאוס באספשטוס. ואלוקוס באיסחטשוס. ולא עושה דלובי יהיה הפוך. אלוקוס בפשיטוס. מציאוס באיסחטשוס. מה זה אומר? היום, מה איספשטוס הראשונה? ההתפשטות של העין. מה היא רואה? מה פה כיסא ופה רמקול ופה. אבל יודעים מה, יודעים מאמינים, בלי מאמינים, מה זה אומר? אני רואה, כן, אבל זה דבר השם. שבו הוא רוצה שפה יהיה רמקול, פה רוצה שיהיה כיסא. זה כמה שאני מאמין בזה, שזה בעין הלב, כמו שאני רמב"ם בכמה מקומות, בעין הלב, רמב"ם בפרקים הראשונים, מדברים על המלוכים, שאנחנו לא אומרים, אבל רואים את המלוכים בעין הלב, כי זה צור ובלי חיימר. אז אנחנו רואים בעין הלב, אבל זה בעין הלב, זה לא בראייה הראשונה, זה בא בהתחדשות, כמושכל שני. ואילו לאוסיף לא ותקף מיד, עכשיו, המציאות תהיה הפוכה, יהיה מציאוס בייס. אלוקוז מפשיטוס, אתה מסתכל, זה כמו הים. אתה רואה שכולם, אתה רואה רק את הים. מה זה אומר שאתה רואה את הים? הרי הדג ברגע שהוא יוצא מהים, אין לו קיום. לכן צדיקים נקראים
נונה ימה. למה הצדיקים נקראים נונה ימה? כי הם מחוברים לדבר השם שמחיה אותם באופן שאת הרגע אחד מוציא אותם מהמקום שלהם, הם מאבדים את החי שלהם. כל המציא שלהם שהם בתוך הים, הם בתוך המוקר שלהם. אבל פה ביבושו, הכל בו מן הלבושו, אבל כל אחד הולך מכאן לכאן, לא רואים את הקשר הגלוי בין הנברואים למקור, למקור גם בגשמיס וגם במיוחד ברוכלית בדבר השם. אומר הרמב״ם, באיזה אופן יהיה מור לעבודי את השם? תקף ומיד, לא סתם שנדע ידע את השם, הרמב״ם אומר פה הלוכן, נדע צריך לדעת למה לצפור. לדעת שהדרס השם יהיה באופן כזה שאין דבר אחר. אין לו לדעת את השם בלבד. לא יהיה איזה קרוי לו. מעניין שבהלוכה הקודמת הרמב״ם כותב שהחכומים לא יסבו אין לו לדעת השם, והרמב״ם אומר את הלשון שהם לא מתאבו לשלוט על העולם. את זה צריכים לשלול? שחכומים ונביאי ישראל, הנביאים וחכומים, היה איזה אדם מיני שהם רצו לשלוט על העולם? אז הרב מלובביץ' מסביר משהו עצום. לא מתכוונים פה על איזה שליטה כוחנית. דבר פה על שלטון רוחני. לשלוט על העולם, שאנחנו נשלוט על העולם ונפיץ את הקדוש ברוך הוא. מה יכול להיות יותר מיוחד מזה? אומר הרמב״ם לא. זה לא הנקודה של המיס המשיח. מיס המשיח זה כמיים ליום החסן. לא צריך לשלוט. כשאתה נמצא ביבושו, אז וואו, איך אתה מייחד את כולם? סביב עם אחד, אתה לוקח הרבה אנשים, תרבויות שונות, אנשים ממקומות שונים, איך אתה הופך אותם לשיטה אחת? זה עבודה גדולה. צריך שלטון. צריך ממשלה. אני שולט, אז אני מכריח את כולם לנהוג ככה. לא! חכמים ניסו, אמרו, לא זה ימי המשיח. ימי המשיח זה גילוי דעת השם, כמיים ליום החסים, בלי מלחומם, בלי קינו, בלי תחוס. פנויים, פנויים בחכמוס עולי דסתר. הם הרמב״ם, רי, חכמון ודסיון, הרמב״ם מסיים את כל הלוכה שלו, זה דבר מדהים, שם, אפשר ללמוד, עשה חיבור ענק כזה, הכל יותר כולה, אבל בכל סיום הלוכה, הרמב״ם מסיים רי, חכמון ודסיון. ויש, הזכרתי קודם, יש מהפורשים שומעים שהרמב״ם כתב את זה בגלל שהיה לו באמת סיוע מיוחד, סיוע אלוקי, סיוע של רוח הקדש, אבל בסדר, זה כבר עניינים מוכנים, אבל אנחנו רואים גם סדר הדברים, הרמב״ם עשה הלוכה של שלושה פרוקים, ההלכות הכי קטנות ברמב״ם זה שלושה פרוקים והגדולות זה שלושה פרוקים. בכלל הרמב״ם עשה מאוד את החיבורים שלו על פי דרכי המשנה, על פי כללי המשנה, בהמון דברים, אז גם זה, אומרים הפורשים, זה גם חלק מכללי המשנה. אין פרק אחד יותר מלמד פרוקים ואין ומסכת ואין פרק פחות משלושה פרוקים. אז בכל ההלוכה שהם, יש אלף פרוקים, שהרמב"ם, ספר השול, אלף פרוקים. גם כנראה דבר מעניין. אז בכל ההלוכה שהרמב"ם סיים, שהרמב"ם אומר לנו מיד כמה זה כל ההלוכס, הרמב"ם סיים עם הבריך חכמון דסיון. בריך חכמון דסיון, נגמר ספר הרבוסו בעזרס של דלת יוד ומיני ומיניין פרוקים של ספר זה איך עוד ושמייני אילכי סנדרין שישו ועשרים פרוקים אילכי סיידוס שניים ועשרים פרוקים אילכי סממרים שבע פרוקים אילכי סאבל הרבוסו פרוקים אילכי סמלוכים שני מסור פרוקים שכח ו... מה זאת אומרת יום מלא, ויועץ השם, כמיים ליום, וחסים ומלא, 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 ויועץ השם, כמיים ליום, וחסים ומ
סגל, אפשר להגיד שזה לא רק היה יד חזקה, הדברים האלה היו לא רק יד חזקה, אלא יד רמה ויד גדולה. כמה זה ביחד שלושת הידות שכתוב ביציאת מצרים, זה ביחד 42. יד חזקה ויד רמה ויד הגדולה, אז הסיום הזה, הסיום הי"ד, יד החזקה לפרק אחד ליום, נותן לנו באמת הרבה כוח, ואני רוצה לסתף גם באופן אישי את הקשר שלי עם הרמב״ם. זכיתי להיות אצל הרבה, שאני לא זוכר את זה, אבל יש לי פה דולר שקיבלתי מהרבה כשהייתי בן 3. הייתי בן 3, יותר נכון הייתי כמעט בן 3. הייתי ממש יומיים שלושה לפני האופשונש, וכאן כתוב מידו הקדושה ביחידות כללית אור לחפאי ניסן תשמ"ד. וזה קיבלתי, אמא שלי החזיקה איזה שנים אצלה, יום אחד היא הביאה לי את זה, אז אם אני מחזיק את זה אצלי, אף פעם לא פתחתי לראות מה הרבי אמר באותה יחידות בתשמ"ד. הרי הסיפור הוא שהרבי היה מקבל יחידות באופן אישי עד תשמ"ד, ואחר כך כשרבו המבקרים והאורחים, אז הרבי עצר, הפסיק את היחידות הפרטית, והרבי קיבל רק ליחידות כללית. כל האורחים שבאו לחג נכנסו ביחד לקבל ברכה, והרבי היה מחלק דולר אחרי היחידות. אז אני זכיתי ברוך השם, ההורים שלי לקחו אותי לחג הפסח תשמ"ד לרבי, הייתי בן כמעט 3, ואני לא זוכר כלום לצערי, אולי רק את השוקו במטוס שהקיתי, אני לא זוכר, אבל הדולר הזה שלי. יום אחד אמרתי, בואו נפתח מה הרבי אמר באותה יחידות, והקשבתי ואני מקשיב, והרבי לפני שהוא נותן את הדולר הוא אומר, אני עכשיו הולך לחלק דולר, והדולר הזה הוא בהקשר למבצע האחרון שהרבי תיקן, הרבי תיקן את זה באחרון של פסח תשמ"ד, ממש שבוע לפני, הרבי אמר, הדולר הזה שבאמת יהיה שטורם ברמב"ם. ואני שומע את הדברים, ממש את הקול של הרבי, אז קיבלתי פה עידוד נפלא שהדולר הזה ייתן כוח. ואני רוצה לספר לכם עדות לסיפור שאני חוויתי אותו לפני 20 שנה בתאילנד אצל השליח הרב קנטו. כולם מכירים, אז התחיל המחזור הראשון בתשמ"ד, זכיתי להיות שם. אז כולם מכירים, מי שלא מכיר עכשיו שיכיר, שלרמב"ם יש סגולות נפלאות מעבר למה ששמענו עכשיו, דברים נפלאים לדעת את כל התורה, אבל מי שזה עדיין לא משכנע אותו, אז יש אפשר עוד דרך לשכנע ללמוד רמב"ם. שליח של הרבי כתב לרבי שיש לו חובות, אז הרבי אמר לו, תשלים את החובות ברמב"ם, הדברים יסתדרו. לא כדאי להתחיל עם הרמב"ם, אם מסיימים, אם מפספסים יום אחד, 3 פרקים, אחר כך זה 6 פרקים או פרק, לא כדאי. אבל הרבי כתב לו, ישלים החובות ברמב"ם, וסיפור שהיה כך היה שאני הייתי עד. הרב קנטור, שליח הרבי בתאילנד, לפני 20 שנה הייתי שם בשליחות בתור בחור, קצת לפני, וישבנו ביחד מלווה מלכה, והוא אומר, אני צריך דחוף 100,000 דולר. בחור, השליח צריך 100,000 דולר, דברים שקורה. והוא סיפר לנו את הדברים שהוא שמע מהשלוחים, שאם יש חובות ברמב"ם, אז הוא ישב פשוט באותו מוצאי שבת, והשלים את החובות, וככה נגמר הלילה. למחרת ביום ראשון, הוא מקבל טלפון דחוף, מת מצווה או משהו כזה, לבוא לעשות טהרה, זה קורה שם, זה הנה. הלך, עשה את הגבורה, עשה את הטהרה, נגמר הסיפור. אבל אחר כך הוא מקבל טלפון מהמשפחה, וקוראים לו ואומרים לו, שיש פה צוואה מהנפטרת, שהיא ביקשה להעביר 100,000 דולר לרב הקהילה המקומית. ומסתבר שהיא נפטרה בדיוק באותו זמן שהוא השלים את החובות ברמב"ם בליל, באותו לילה, מוצאי שבת, ובסוף הוא מקבל, הרב אומר לנו שלומדים רמב"ם זה סגולה לכל הדברים הטובים. יש סיפור עם השליח, השדר המפורסם, רייצ'יק, מי שהכיר, בלוס אנג'לס, אז הגיע אליו בחור ואמר לו שקשה לו בשידוכים. אז הוא אמר לו, אתה לומד רמב"ם? אמר לו, תלמד רמב"ם. הוא למד רמב"ם והוא מצא שידור. אחר כך הוא ניגש אליו, אומר לו, איך אתה עושה מופתים? כאילו, מה, איך אתה ידעת? הוא אומר לו, לא, אני אספר לך סיפור שקרה לי. הגיע אליי אישה לפני כמה שנים,
ולא זכתה לפרי בטן. ואני שאלתי אותה, את האישה, ככה מספר רייצ'י, אם את לומדת רמב״ם, הרבי תיקן הרי גם לנשים ללמוד ספר המצוות. והיא אמרה, לא. סליחה, אני פספסתי פה משהו הכי חשוב. היא הגיעה לרייצ'יק והיא אמרה שאין לה ילדים. אז הוא אמר לה, אני לא יכול לעזור לך, אבל הרבי יכול לעזור לך. בואי ניסע לרבי. הוא לקח אותה לרבי. והיא עברה אצל הרבי והרבי שאל אותה אם היא לומדת רמב״ם. הרבי שאל אותה אם את לומדת רמב״ם. והיא קיבלה על עצמה ללמוד רמב״ם והיא נפקדה. אז השליח הרייצ'יק, שהוא ראה את הדברים, הוא נכנס לרבי ושאל, האם אני יכול לפרסם את זה? והוא אמר לו, כן. אז פה הוא קיבל הוראה שרואים שרוצים עזרה. וכל אחד מאיתנו צריך, כל עוד שלא הגענו לסיום הרמב״ם, שבאותו הזמן לא יש שם לא רעה ולא קינה ולא תחרות, אז יש לנו את הרמב״ם שהוא עוזר בגשמיות וברוחניות. אני רוצה לבקש... רק אני נוסיף שבבית כנסת בשבת מישהו סיפר שהיה יהודי שבא לפקוט, להתחנן על בן משפחה שהוא חולה, הוא זקוק למויפס גדול. הרב אמר, מי שזקוק למויפס ללמד רמב״ם, כי רמב״ם זה רבויס מויפסי בארץ מצרים. רבות מופתי בארץ מצרים. אז אם מדברים כבר על ראשי תיבות, אז יש פה יהודי יקר, שאני לא יודע אם הוא ירשה ויואב את מה שאני הולך להגיד ואולי ייתן לי על הראש אחר כך, אבל זכות הרבים. לפני שנה הוא דרש פה. לפני שנה היה פה סיור. נכון? הרב רבינוביץ'. הוא דיבר פה ופגשתי אותו אחר כך בחנות וכמה פעמים, אבל גולדברג סיפר לי שהוא החל מאז ללמוד רמב״ם, ובעצם היום הוא מסיים, אפשר לומר, את המחזור הממבט. אז מה ראשי תיבות רמב״ם? מוישה רבינוביץ' ממבט, סיים את המחזור הממבט. אז באמת מחיאות כפיים, זה מיוחד מאוד שמקבלים חיזוק. אני רוצה להזמין את הרב ויינברג, הרב שטולי ויינברג, כמה מילים שמדברים על אהבת ישראל ואחדות ישראל. והנה קיבלתי הודעה שאדמור מטונלה יצא לדרך. אנחנו מתרגשים שהוא זה שיתחיל את הסיום החדש. באמת, האדמו"ר מטונלה עושה מאמץ מיוחד להגיע לפה, זה לא פשוט בכלל, ואני אספר לכם עוד מעט איך שהשגחה פרטית, שהוא דווקא מגיע לפה, להתחיל את הסיום, את בינתיים מבקש מהרב ויינברג, בבקשה. אתה תכננת לדבר הערב, אבל כשאתה שומע דבר כזה, זה סימן זה מן השמיים, אתה צריך לדבר. אתה מזמין אותך מן השמיים, אז אתה לא מסרב. כולם דיברו, אני יודע לרב גולדברג עוד פעם על ההקדמה הנפלאה, על הקהל, על המלך המשיח, לב העם, הוא מאחד את כולם, מדבר בבית המקדש על האחדות, הקהל. וכל שאר המדברים שדיברו על הנושא הזה, על הלל, על הגר. אני רוצה לומר דבר מאוד מאוד מעניין. מתחילת המדינה פה, בארץ ישראל, עד היום, כולם מדברים על אחדות. כולם רוצים אחדות. ומאיזה סיבה אף אחד עד היום לא הצליח לעשות אחדות. כיום אנחנו רואים כמה שקורה במדינה, ימין ושמאל, אבל אף ממשלה לא הצליח עד היום, יותר מ-70 שנה, ואף אחד לא הצליח לעשות אחדות. מה קורה? למה זה? אנשים
עם ישראל, אנשים חכמים, רוצים אחדות, אבל בכל זאת, עם הרצון הטוב, עדיין אין. אנחנו אומרים כל יום, הייתי שומע מראש הישיבה שלי, במשרד הזה, גופסמן, לצה"ל, ואומר את זה כל הזמן. אומרים כולם, כל יום, אנחנו אומרים, אבינו אב הרחמן, הרחם, רחם עלינו. עוד פעם, שלוש פעמים מזכירים את העניין של רחמנות מהקדוש ברוך הוא. מה אנחנו מבקשים מהרחמנות הזאת? תן בלבנו, בינו, להובינו, להזכיר, לשמור, ללמוד, ללמד, לשמור ולסוס ולקיים. זה העיקר. כל מה שעד עכשיו חשוב מאוד, ללמוד, ללמד, אבל הסוף, לקיים. מה זה שווה אם אנחנו מדברים כל הזמן על אחדות ולא מקיימים? לא מקיימים. מה הבעיה? מה העיכוב? בעל התניא, בפרק ל"ב, מדבר שם על אנשים שאוהבים את גופם יותר מנפשם. מי שאוהב את גופו, זה המצב של כל העולם עכשיו. כל אחד אומר, אני קודם, מה יש לי מזה? כל אחד מעוניין עם עצמו. כל זמן שהמנטליות הזאת קיימת, בלתי אפשרי שיהיה אחדות בעולם. אפשר לשכוח מזה, זה לא שייך. אז מה עושים? מה עושים? איך אפשר לקיים מה שהתורה רוצה, מה שאנחנו רוצים, שיהיה אחדות? יש פתרון, רבותיי, יש פתרון. ואני לא הראשון שאומר את זה. יש תקדים לפניי, תקדים גדול מאוד. שני מדינות הצליחו, לא באחדות, אבל מטרה אחרת. נשמע עוד רגע. אבל היה יהודי לפני 20 שנה בצרפת, יהודי שמאוד כאב לו את הרמה של הדת בארץ. לאו דווקא אחדות, סתם רמת הדת בארץ לא היה מספיק בשבילו. היה לו הרבה כסף, אז הוא שילם לכל התחנות רדיו בארץ, היו אז 11 תחנות, הוא שילם לכולם, נגיד רק 3 מילים, זה הכל. תהילים בשביל הנשמה. אני זוכר את זה, אשתי, היא זוכרת את זה. היו שומעים על הרדיו כל שעה 3 מילים, זה הכל. תהילים בשביל הנשמה. ושומעים את זה עוד שעה ועוד שעה ועוד יום ועוד שבוע. שומעים את כל הזמן, מה קורה בסוף? אנשים יושבים בפארקים, קוראים טילים, מחכים לאוטובוס, קוראים טילים. זה מה שאתה שומע. וזה לא מזיק וזה לא מאיים על אף אחד, להגיד קצת טילים. מה יכול להיות? אז אמרו, יאמרו ויאמרו. אבל מן השמיים, מאיזה סיבה, אני לא יודע, הוא הפסיד את הכסף שלו אחרי בערך 30 שנה, לא היה לו מספיק כסף לשלם לתחנות רדיו, נגמר כל הקמפיין. לפני שנתיים, בל"ג בעומר, מתי שהיה האסון הזה, ש-45 נפשות נפטרו, כולם קדושים, כולם אהובים קדושים, טלפנו אליי הרבה מחנכים, מנהלים, אנשים שהם מנוסים בחינוך. אמרו, למה החוברות שלכם, כל החומר החינוכי שלכם, על מידות והאחדות, למה זה לא בכל הבתי ספר? אם זה היה בכל הבתי ספר, היו הרבה הרבה פחות אנשים נפטרים במירון. צודק? אז למה אין? ככה עכשיו מגיעים לנקודה. בכל העולם כולו קיים מנטליות אחת שעל כל הבעיות שיש לנו, אם אנחנו מחפשים את הסיבה, הנקודה, השורש של כל הבעיות שיש בעולם, כל המלחמות וכל הירידה בצניעות והכל, וכל הפשע שיש בעולם, כל הרצח שיש בעולם, הכל בגלל דבר אחד. כל אחד חושב מה יש לי מזה, אני מעוניין שאני מתקדם ואני מצליח, ואפילו אם אני צריך לדרוך על אחרים, נו, מה אפשר? זה החיים?
זה החיים. כל זמן שיש לנו את המנטליות הזאת שאני קודם, ומה יש לי מזה, לא שייך בשום פנים ואופן לעשות אחדות. Impossible. אז איך משנים את זה? איך משנים את זה? אפשר לשנות מציאות עולמית, שזה לצערנו הרב גם כן בארץ. בעולם שלנו, בעולם החרדי, רבנים, מחנכים, בחרו ממש בדמעות, שאין להם את הכוח לשנות את זה. בוודאי, להם אין כוח, אבל יש דרך לשנות את זה. ועל זה אני רוצה לדבר, ואני מקווה שמן השמיים נותנו לי את ההזדמנות לדבר כאן, ואתם תיקחו את זה ללב, ואחר כך, אחרי שנגמור, שתבוא אליי ונדבר איך ממש אפשר לעשות את זה למעשה. כמו שהיהודי הזה בצרפת שירים בתחנות רדיו, נגיד שלושה מילים, למה אנחנו לא יכולים לעשות אותו דבר עם כלי התקשורת היום? לשלם לכל הכלי התקשורת, להגיד דבר אחד בלבד, דבר אחד בלבד, דבר שישפיע במשך הזמן על המנטליות של כל העולם, ובוודאי בארץ ישראל, ולא כל העולם, לפחות בארץ ישראל יש לנו ציבור קטן, מקום קטן. כי מציע את הישראל, כאן זה יצליח, זה יתפשט בכל העולם. אז דיברתי עם הרבה מומחים, ואמרו, בהסכמה אחרי כמה הצעות, מה נתחיל לדבר? מה נתחיל לדבר? מה נגיד ברדיו? מה נגיד בתקשורת? מה שהילל אמר, לגר. לא אוהבת לך כמוך. זה יותר מדי חזק. מאוד יפה, סיסמה יפה. פסוק בתורה, אבל מדי חזק. אנשים שכל הזמן חושבים על עצמם, יעשו מיד את ההפך. אוהבת לך כמוך? יצחקו. מה כן אפשר לעשות? מה כן אפשר לדבר ברדיו, להציע את זה, שדבר שיתקבל גם כן אצל הכי לא מין. לא רק אצל הדתיים, זה דבר עולמי, דבר ארצי. אם יהיה אחדות, למשל, רק בציבור אחד, הדתיים, אז הכי לא מעניין, זה בשביל הדתיים, אבל אנחנו אחרת. אנחנו לא מצווים. צריך לנו דבר כללי שיתפוס את כולם, שכולם יסכימו בזה. אז הגיעו למסקנה, מה שאפשר להגיד לכל העולם, מה ששונא אליך, אל תעשה לך דרך. זה דבר שכל אחד ואחד יכול לקבל. מה ששונא אליך, אל תעשה לך דרך. אם זה היה בכלי התקשורת, ברדיו, בטלוויזיה, בבילבורד, בכל האינטרנט, בכל, יום אחרי יום, יום אחרי יום, וזה לא בחודש ולא בחודשיים, זה צריך להיות שנים. ואם אני אעשה את זה ככה בשנים, זה בוודאי יצליח, ויש תקדים. מי התקדים? פשוט מאוד. בואו נלך קצת אחורה לקומוניסטים. הם מצאו לשטוף מוח לכל העם, למיליוני מיליוני אנשים, שקומוניזם זה הדרך הכי טובה. איך עשו את זה? בתקשורת, בספרים, במגזינים, בכל מקום, איפה שאפשר להכניס עוד מילה, עוד דרך, עוד, עוד, עוד וורט, על קומוניזם, עשו את זה. ואיך שהצליחו. הצליחו למעלה מהמשוער. כולם האמינו שזה ממש הדרך הכי טובה בעולם. קומוניזם, כולם שווים, ואין אחד יודע למי אחד, הכל היה בוודאי מושחת, אבל הרעיון הצליחו להכניס. למנטליות של אנשים, ולא שלא ידעו מזה. המשיכו עוד הפעם, וכל המאמתים. ועוד עם שהצליחו, גם כן לשטוף מוח של העם שלהם, הגרמנים. איך הצליחו להשפיע לא רק על העם שלהם, שהיהודים שפלים לא שווים כלום, והם, הגרמנים, זה כאום הכי גדול, צריכים יותר מהם, ואנחנו צריכים פה, אצלנו, להשמיד, להרוג, להבן. איך הצליחו לעשות את זה? בדיוק באותו דבר, כמו שהקומוניסטים עושים. ב-1949,
בספרים, בבתי ספר, ברדיו, בעיתונים, ובמשך הזמן הצליחו מאוד. ובגלל זה אנחנו, 6 מיליון הלכו, בגלל זה. אז למה אנחנו, יש היום כל כך הרבה אפשרויות, בציבור החרדי לבד, לשלם לתחנות רדיו, לשלם לטלוויזיה, יש מספיק, מספיק אמצעים, יותר מדי אמצעים נמצאים. שנעשה את זה בצורה מסודרת, הם רוצים רק כסף ושלם להם, הם יעשו מה שאנחנו רוצים. ועם זה אפשר לקיים מה שאנחנו מבקשים, אבל לא מקיימים. אבינו אב הרחם, אנחנו רחמים את הקדוש ברוך הוא מבקשים. 3 פעמים, אבינו אב הרחמון, המרחם, רחם, 3 פעמים, בכמה מילים, שרחמון 3 פעמים. תן בליבנו, אז הוא נתן בליבנו, נתן לו את הרעיון. עכשיו צריכים לקיים את זה. אם רוצים אחדות, זה אפשרי, צריכים ממש לעשות את זה למעשה. אם עושים את זה למעשה, בעזרת השם ויהיה. הלוואי, הקדוש ברוך הוא ייתן לו הצלחה רבה, ישוע וירבו, עבדו בשלמה בהר ימינו. אמן. יישר כוח, הרב ויינברג, שבעזרת השם, אנחנו כבר על ידי הלימוד הרמב״ם, נגיע לאחדות, לאחדות אמיתית, כמו שהזכרתם, שיש דרגה של ואהבת לרעך כמוך, ויש דרגה שמה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך, שזה באמת לגוי, לא היה שייך להגיד ואהבת לרעך כמוך, אז קודם כל אמרו לו מה ששנוא עליך. אז פה שאנחנו נמצאים בלימוד הרמב״ם ודאי שנזכה לדרגה הזאת. אנחנו רוצים באמת לקדם בברכה את כבוד קדושת האדמו"ר מטולנה, שהוא ייכנס, אנחנו כולנו נעמוד, נקבל אותו בברכה, שהוא זה שיתחיל את המחזור המ"ג, מחזור החדש. יש לציין דבר פלא, שאת המחזור הזה מ"ב התחלנו בחי באייר, מי שזוכר, בל"ג בעומר, זה היה חי באייר, ואנחנו היום כמה נמצאים לעומר, מי שספר, אני לא רוצה, אבל ספרתי את העומר כבר, התחלתי את הלילה החדש, אז התחלנו חי, אז יש לנו פה מחזור, מחזור מבית שהתחיל בחי באייר, בל"ג בעומר, ואנחנו עכשיו מתחילים את המחזור המ"ג בחי לעומר. אז יש לנו פה רמז שהלימוד מביא באמת חיות שלומדים, זה מביא באמת חיות נפלאה שכל מי שלומד ועוסק שבעזרת השם אנחנו נראה את זה. אז יישר כוח הרב ויינברג שזה באמת יחדור אצלנו העניין הזה של אהבת ישראל, שלא צריך לשלם כסף לתקשורת, אלא אנחנו, עצם זה שאנחנו לומדים ונפיץ את זה, את לימוד הרמב״ם, זה כבר יפעל את האחדות הנפלאה. אז אנחנו מקדים בברכה את כבוד קדושת האדמו"ר מטולנה, שזה עתה הגיע במיוחד, שאו שערים ראשיכם, שערים ראשיכם, ונעשו יום ולב, ומיהו המלך הקו, וילכו יצחקו שיורים ראשיכם ונעשו בזכיו אליו ויובי מלך הכבוי כבוי צבב ולא. אנחנו יודעים שהזמן קצר וידענו שמגיע במיוחד להשתתף בכינוס סיום הרמב״ם. אנחנו מבקשים ומכבדים את כבוד קדושת האדמו"ר מטולנה להתחיל את המחזור החדש, מחזור מ"ג ללומדי 3 פרקים ומחזור הט"ו לומדי פרק אחד. בבקשה.
ערב טוב לקהל הנמצאים, ברוכים הנמצאים, ברוך השם. הדבר הראשון זה באמת להזדרז בפתיחת הלימוד החדש, לא לסמוך על הקודם. בכל יסודי התורה כותב הרמב״ם, יש בכללם 10 מצוות. כדרכו של הרמב״ם, כדרכו הטובה, שהוא כותב בפתיחת כל ספר מהספרים של היד החזקה, את כל פרטי הדינים שהתאספו ובאו, אז הוא פותח יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון, והוא ממציא כל הנמצא וכל הנמצאים מן השמיים, הארץ ומה שביניהם. כולם לא נמצאו, אלא מאמיתת הימצאו. לפחות יסודי התורה להרמב״ם, נהייתי ספר ונחזי, לכולם יש את הספרים היום, כל השפות כמעט. אני חייב מוזמן ללמוד, ברוך השם, להגיד תורה ולהדימה. אז לא דיברתי עם הממונים, אם צריך לדבר בעברית או באנגלית או באיש, או שם או בצרפתית, האם דברי צרפתית או בעברית. לא שומעים? לא. גם בהלכות רמקול צריכים להיות נהנים. מלמד שהמקום גורם, המקום הזה שנקרא בכללות שכונת שער החסד, היה גם המקום שבו גר הסבא שלי, זכרו לברכה, אדמו"ר מטולנה, שהגיע מסע עלייה ממונטריאול שבקנדה, שנת תש"ב, והגיע לגור כאן בשער החסד, לרחוב אברבנל, פינת איבן שפרות. הוא היה גר מול הרב מצ'יבין. ואבי שהיה חתנו, גר פה שנתיים, אז כילדים גדלנו פה בשער החסד. זכיתי ללמוד בחדר נכדו של הרב מצ'יבין, וזכיתי להיבחן אצלו כמעט כל יום שישי. ההיכרות הייתה מאוד מאוד קרובה, הייתה גם היכרות קרובה עם רב שלמה זלמן אורבך, התושב המפורסם של המקום הזה. וכאן, בבית כנסת הזה, התאחדו כל הפלגים. שער חסד עוד הייתה קטנה, עדיין אפשר היה להכיל את תושבי המקום על שוני הגישות שעדיין לא לבש את המעיל הקנאי והחד והבוטה והבועט, וכולם אהבו אחד את השני בצורה מאוד מאוד יוצאת מגדר הרגיל. רק נזכר בהנהגה אחת שהרב מצ'יבין היה לו מניין בביתו, מניין מכובד מאוד, הסבא שלי הגיע אחריו, וגם הוא בביתו פתח מניין, והרב מצ'יבין ביקש אם הוא יכול להגיע לומר סליחות אצל הסבא שלי. ומה הייתה הסיבה שהוא בא להגיד סליחות אצל הסבא שלי? משום שהוא מקורו היה בגליציה, הם היו חסידי גרוז'ין בכללות, ושם היו אומרים את הסליחות לפנות בוקר. בצ'רנובל, שזה הגזע מאיפה שהסבא שלי מגיע, שרבדו ודמיטונה היה בנו של רב מרדכי מצ'רנובל, שם אומרים סליחות בלילה. הרב מצ'יבין, בגיל מבוגר, היה לו קשה עם הסליחות בבוקר. אבל הוא לא רצה להתפלל בבית כנסת של עצמו בלילה, בגלל שזה היה נקרא שינוי ממנהג אבותיו. אז היה לו בית כנסת סמוך של הסבא שלי, זה העניין של דקה הליכה. אז הוא העדיף להגיד סליחות שלו בבית כנסת שלו, כדי שהוא לא ישנה ממנהג אבותיו. אנחנו בתור ילדים, אני זוכר שזה נקלט המהלך הזה של
הכבוד מהיקר והגדולה למנהג אבות לא לשנות. בכל מקרה אנחנו נמצאים פה באירוע מאוד מאוד מתאים לאווירה הזאת של יחד שבטי ישראל, לסיום הרמב״ם בשני המסלולים, ובעיקר כפי שנאמר, התחלת הרמב״ם. יש דבר מעניין לפני שאנחנו פותחים במערכת היותר עיונית, שהתקנות שהיו תחפו והלכו בתקופה האחרונה התחילו מהתקנה הראשונית של הדף היומי של רבי מאיר שפירא. שנים אחרי הייתה תקנה של הרבי מגור, אביו של האדמו"ר הנוכחי, שהוא התקין דף היומי ירושלמי, ואז הגיע הרבי מחב"ד ותיקן את העניין של הלימוד היומי של הרמב״ם. יש לנו רמב״ם, יש לנו בבלי, ויש לנו ירושלמי. ראשי תיבות של שלושת העניינים האלה זה רבי. ומה אומר העניין רבי? תקנות כאלה של לימוד דף יומי ובבלי וירושלמי, או ברמב״ם, זה לכאורה היה יותר מתאים לאחינו הליטואים, לומדי התורה, נושאי דגל התורה ברמה. והחסידים הם כאילו משתדלים גם, כל הכבוד ברוך השם. אבל הנה התקנות העולמיות האלה של הקניית הבבלי, ירושלמי והרמב״ם, איכשהו בהשגחה פרטית סובב הקדוש ברוך הוא, שזה הגיע בכלל למפלגת החסידים. ולכן הראשי תיבות יוצרים את המילה רבי, שהרבי הוא התואר בו התקנו מנהיגי החסידות. וכמובן, כשמתבוננים יותר לעומק, כל מי שקצת מוח בקודקודו יודע שאם היה בדור האחרון מנהיג מופלא כל כך בלמדנותו ובחסידותו, זה הרבי מחב"ד, שכלל את שתי המערכות גם יחד. הוא גם היה למעשה ליטאי, לא ליטאי, רוסי, אבל בהחלט מבחינת הידע התורני והיכולת להגיע לרבדים העמוקים ביותר, זה היה הרבי מחב"ד בצורה מאוד מאוד בולטת ומפורסמת, שיצרה את החידוש עוד לפני תקנת הרמב״ם. מי כמוהו שיכל להתקין תקנה כזו שתקיף את כל הקהל כולו ולא הבט על הסוג או החוג. אז מעבר לקטע של המקום גורם, שזה המקום שמזכיר נוסטלגית את כלל ישראל, את הרב מצ'בין ואת נושאים זלמן אורבך וכל המערכת הקשורה בגישות השונות, ואנחנו עכשיו עוברים מהמקום גורם לתוכן של סיום הרמב״ם. כמה יפה שיהודים שמובילים היום את הנושא של הרמב״ם, בייחוד לציבור הגדול, הם דווקא חסידים, חסידי חב"ד. מכאן אנחנו מגיעים למערכת היותר עיונית, שבדרך כלל עושים בסיום, כמו שגם רואים בכתבים של הרבי מחב"ד, הן בהתוועדויות והן באירועים אחרים שהיו באותה הזדמנות. המאמרים המשובבי הלב, הארוכים והעמוקים. אני רוצה לעמוד על קושייה שלמעשה מי שמקשה את הקושייה זה לא אחר מאשר הרבי מסאטמר, זכר צדיק לברכה, רבי יואל טייטלבום, שבעקבות מה שפתחנו, מערכת כזו שכוללת את כלל ישראל, אז כמה מתאים שיחד עם כמה אדמו"רים ציונים וכמה אדמו"רים חב"ד, נצרף גם את הרבי מסאטמר. בגלל שבסך הכל כולנו בני איש אחד אנחנו, ובסך הכל, כל אלה מתכוונים לאבא אחד שבשמיים, וגם כשיש את המחלוקות העקרניות, אסור שהן תיגענה במערכות של הקירוב שקיים מחמת עצמו, ברוך השם. הבני איש אחד אנחנו, הוא חזק יותר מכל פסוק אחר. אז הרבי מסאטמר שואל קושייה בין שני רמב"מים.
רמב״ם אחד באמת בהלכות מלכים, זה סוף הרמב״ם, ורמב״ם אחד בהלכות תלמוד תורה, שזה בספר המדע, תחילת הרמב״ם. וכיוון שנאמר שצריכים להדחיף סיום להתחלה, שזה ממרה של חז"ל, שתמיד כשמסיימים מדחיפים את הסיום להתחלה, לכן גם בשמחת תורה כשאנחנו מסיימים לקרוא את וזאת הברכה, אנחנו מיד מתחילים בבראשית. אז הסתירה הזו שהרב מסאטמר שואל, בקונטרס ארוך שהוא הדפיס, אפשר לומר שאחרי כמה ניסיונות הוא די נשאר בשאלה. זו השאלה שאני רוצה לחלוק איתכם, אם אולי באיזשהו מהלך שיוכל ליישב את הקושייה. אז כדי לומר את הקושייה בצורה הכי ברורה, הטוב יותר היה אם היה לי את הרמב״ם מנגד עיניי, שזה רמב״ם מלכים. אז רמב״ם מלכים, פרק ה-11, שם הוא מדבר בענייני מלך המשיח. הרמב״ם בסגנון הכל כך השיר והמיוחד שלו. כותב הרמב״ם בהלכות מלכים בפרק י"א. הלכה ד', אם יעמוד מלך בית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו, ויקוף את כל ישראל לילך בה ולחזק בדקה, וילחם מלחמות השם ויצליח, הרי זה בחזקת משיח. אז הרמב״ם מדבר על מלך המשיח, והוא כותב שהמבחן שמלך המשיח אמור לעבור מולנו, מול עם ישראל, זה הקטע הזה שהוא צריך להיות מבית דוד, הוגה בתורה, עוסק במצוות, ויחקוף כל ישראל לילך בה. אז אומר הרבי מסאטמר שמשמע שהמשיח יגיע לעם כזה שצריכים עוד לקוף אותו, שישמור את התורה. יעקוף כל ישראל לילך בה. זה אומר שהקהל עדיין לא שומר את התורה. חלקים גדולים בטח כן, אבל אם הוא נותן למשיח את התפקיד לקוף את ישראל לילך בה, זאת אומרת שיש כאלה שעדיין לא שומרים את התורה. הוא צריך לכפות אותם. הרמב״ם בהלכות תשובה, מה שקורה, בפרק השביעי, מביא הרמב״ם הלכה שמקורה מסכת סנהדרין. כל הנביאים כולם ציוו על התשובה, בפרק השביעי מלכות תשובה, ואין ישראל נגאלין אלא בתשובה. הגאולה לא תבוא, אלא אם כן עם ישראל יחזור בתשובה. כבר הבטיחה תורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותן, ומיד הוא נגאלין. שנאמר, היה כי יבואו עליך כל הדברים בגומר ושבת עד השם אלוקיך, ושב השם אלוקיך את שבותך וגומר. שואל הרבי מסאטמר, זכר צדיק לברכה, פה משמע שהמשיח יגיע רק כאשר ישראל יעשו תשובה. הוא זוכתר. חוזר שוב על לשונו של הרמב״ם, כל הנביאים כולם ציוו על התשובה ואין ישראל נגאלין אלא בתשובה, כבר הבטיחה תורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותן ומיד הם נגאלין. יש לנו הנחה פסוקה ברמב״ם, שהגאולה של עם ישראל תלויה בתשובה, ואין ישראל נגאלין אלא בתשובה. בהלכות מלכים כותב הרמב״ם שהמשיח יקוף את ישראל ללכת בדרכי התורה. אבל המשיח לא יגיע עד שישראל לא יעשו תשובה. אז יש כאן סתירה בין שני רמב״מים. אחד זה בהלכות תשובה, שזה בספר הראשון, ספר המדע. אחד זה בהלכות מלכים, אלה הלכות האחרונות של הרמב״ם, ביד החזקה. הלכות מלכים, משמע שעם ישראל
לא יחזור בתשובה עד שהמשיח לא יתגלה והוא יקוף את העם לחזור בתשובה. ואילו בהלכות תשובה הוא כותב שהתשובה היא בעצם זו שתקדים את הגאולה, היא תהיה גורם לגאולה. זו קושייה ששואל הרבי מסאטמר, וכפי שאמרתי, הוא לא מביא תשובה ברורה על השאלה הזו. אז יש לנו את הזכות למקום קדוש, בנוכחות קהל מישראל, לומר את הקושייה של הרבי מסאטמר בשמו הטוב, ואיכשהו לנסות לבדוק אם הדברים יכולים להסתדר. לא רק לסדר שהקושייה לא תהיה קשה, אלא גם ללמוד משהו בעניין הליכות עולם לא. אנחנו צריכים ללמוד את ההתנהלות הנכונה של העם הזה, לעת אשר כזאת, שאנחנו נמצאים בהאלפים תשפ"ג, נושקים כבר, מה שנקרא קץ הימים, שיט אלפי שני הרי עלמא. אז כשהעם כותב אצלנו בהלכות מלכים, אצלנו הכוונה בהלכות שלמדו עכשיו, שסיימו עכשיו, שהתפקיד של המשיח יהיה שהוא יקוף את העם. העם לא נכנס לפירוט איך קופים את העם. מה עושים? תקום משטרה והמשטרה תעמוד בפתח בית הכנסת ותחייב כל אחד להיכנס לעשות חברותה עם מישהו, או אולי יקצינו את האמצעים ויביאו גם פלוגות של משמר הגבול כדי להפליק קצת, ללטף את העם העצל הזה. זה ילך בכוח, זה ילך בפלוגה של דרשנים שיצאו לירי השדה ויעוררו את הלבבות. סתם ולא פירש. הוא אמר שזה מתפקידו של המלך המשיח. הוא יצטרך לקוף את העם. ואנחנו מרשים לעצמנו לשאול, ואיך קופים את העם? איך קופים את העם? אנחנו יודעים שבחז"ל יש את האמרה המפורסמת שקופים אותו, עד שיאמר רוצה אני. רק עכשיו קראנו פרשת ויקרא, יקריב אותו לרצונו לפני השם. זו גמרא במסכת בבא בתרא בדף מ"ז, שכאשר בן אדם צריך לתת גט לאישה והוא מסרב, אז אי אפשר להכריח אותו לתת גט שלא לרצונו, בגלל שהגט חייב להיות לרצונו. אי אפשר לתת לו להתנהל כרצונו בגלל שהוא לא רוצה לתת את הגט. אז מה עושים? קופים אותו עד שיאמר רוצה אני. גם שם הרמב"ם לא נכנס לפירוט המעשי של הקופין אותו, כיצד קופים בן אדם, אבל אם הרמב"ם כותב, כנראה שיש את הדרך. יש אנשים, כמו שהרמב"ם כותב בהלכות סנהדרין, שכאשר צריכים להלקות יהודי, לוקחים בני אדם כאלה שהם יתרי כוח וחסרי מדע. אי אפשר לקחת אדם שהוא מדי שכלי בגלל שהוא רחמן. אי אפשר לקחת אדם חלש בגלל שלתת מכות צריך כוח. אז הוא קורא להם יתרי מדע, הם יתרי כוח וחסרי מדע. אז מי יהיה אותו אחד שעושה את הקופים אותו? אנחנו משאירים את זה לאלה שממונים על העניין. אבל יש לנו את הרעיון שאומר שיש מצב שאנחנו צריכים להשתמש באמצעי כפייה כדי להגיע למערכת רצונית. מה שידוע שאם לא היה תנאי של עד שיאמר רוצה אני, אז אפשר לכפות בן אדם ולחייב אותו לעשות משהו שלא מרוצה. גם כשהוא עושה, הוא עושה בכפייה. אבל כאן יש מצב ביניים שקופים אותו עד שיאמר רוצה אני, שאומר שכשאנחנו מגיעים אל הרצון, זה לא כל כך נפקמינה איך הגענו לרצון. לפעמים היינו צריכים לתת קצת מכת אגרוף כדי שהוא ירצה, אבל בסופו של דבר הוא רוצה. כמו שהרמב"ם בעצמו, בהלכות גירושין, מעריך בעניין, הוא אומר שהנפש הישראלית בעצם מאוד מעוניינת לעשות את כל מה שכתוב בתורה. אבל יצור הרע של האדם אונס אותו, וכשהוא מציג את עצמו כאדם שהוא חילוני, או שהוא משכיל, או שהוא כופר בעיקר, אנחנו מתייחסים אליו ברחמנות. ואנחנו אומרים, הוא אומר משהו שנדמה לו שזה כך, אבל זה לא כך. בעצם יש בו את הרצון. רק לפעמים יש אנשים שהם כל כך
הרבו לחטוא ולפשוע, לשגות, עד שכדי להגיע לרוצה אני צריכים את הקופים אותו. אבל הקופים אותו והרוצה אני, זאת לא ספירה, אלא שני דברים שמשלימים אחד את השני כשצריכים. אז יש לנו את הכפייה לדברי מצווה, לא רק בעניין של הגירושים, הגמרא בכתובות פ"ו מביאה את זה לגבי תשלום חוב, שבשביל זה לא צריכים להיות אדם חילוני שמסרב לתת גט, זה יכול להיות שמעל הראש של אותו בן אדם יש שטריימל גדול, הוא פשוט לא משלם את החוב שלו. לדעוננו הרב, מציאות מאוד מוכרת. ובמציאות המאוד מוכרת הזאת, כשהתירוץ הוא כן, אני כבר משלם, יהיה בסדר, תצליח להיות יקר וכדומה, אבל לפעמים אין עצה, אלא כדי להביא את הבן אדם שיפרע את החוב, צריכים, קופים אותו עד שיומה רוצה אני. זה גמרא בכתובות. זה אומר שיש לנו את המסלול שמגיע אל הרצון, גם כשהמסלול צריך לעבור דרך איזשהו נושא של קויפים או איסוי. יש פה את המערכת של ניצול האגרוף לצרכים טובים. מקיים. כשהרמב"ם כותב אצלנו שהמלך המשיח יקוף את העם, הוא לא כותב מה הוא יעשה, הוא לא כותב איך, הוא לא כותב איך זה ייראה אחרי שהוא יקוף אותם. אבל אין ספק שאם אחרי שהוא יקוף אותם, הם נשארו במצב שצריכים לקוף אותם, אז הוא עדיין לא הזיז, אז העם נשאר באותה מצב. אז אם הוא קופה ואנשים מגיעים למצב של רוצה אני, אז סוף סוף יש לנו בהחלט את הרצון, גם אם הוא הגיע דרך כפייה. אז זה אומר שהסתירה ברמב"ם נהייתה מתורצת, כיוון שהרמב"ם אומר שבסופו של דבר עם ישראל יחזור בתשובה. כיצד הוא יחזור בתשובה, אם זה יהיה דרך מעוררים כאלה ואחרים, אם זה יהיה דרך התרגשויות, אם זה יהיה דרך סיפורי מופת מאוד מאוד מדהימים, או שזה יהיה דרך אישיות כזו, שהאישיות הזו תוכל במאמר פיה לכפות בני אדם לעשות את התשובה, וזה אין אף כמילה. הדרכים כרגע לא הם אלה שהם משחקים פה תפקיד, אלא המציאות. אז הרמב"ם בהחלט יכול לכתוב בהלכות תשובה, שכשעם ישראל ייגאל, זה יהיה בתשובה. איך הם יגיעו לתשובה? חלקם יצטרכו להיות כפויים, חלקם יצטרכו להגיע דרך קופים אותו עד שיום הרוצה אני, שזה כותב הרמב"ם בהלכות מלכים, שמלך המשיח יצטרך לכפות. אבל אחרי הכפייה, אם אנחנו מגיעים למצב של רוצה אני, והמצב הזה מקובל בלקסיקון ההלכתי כרצון אמיתי, אז בסך הכל אין שום בעיה לסדר את ההלכה הזו עם ההלכה של הרמב"ם, שכותב בהלכות תשובה, שעתידים ישראל לעשות תשובה, וזאת אמת, זו גמרא בסנהדרין, דף צדיק זין עמוד ב', ואין ספק שהרמב"ם השגיח לא לסתור את עצמו מהלכות תשובה להלכות מלכים. אז אם אנחנו נמצאים במקום הזה של תירוץ טוב לקושייה של הרבי מסעפרא, אז יש לנו את הזכות להזכיר את גדולי ישראל על רב גווניהם, יש לנו את הזכות להשתמש בהלכה הזו כדי להגיע למצבים שכולנו מכירים. אנחנו גרים בארץ הזאת, ארצנו הקדושה, ואנחנו מכירים את ה... באנגלית אומרים ups and downs, המעלות והמורדות של העם הזה בארץ הזו, כולל מערכת פוליטית כזו או אחרת של בחירות, וכולל נבחרי עם שמתקוממים מול רוב מספרי, וכולל הרבה עניינים שהם בהחלט מייצרים תקופות של עוגמת נפש, של לחץ, לפעמים של חוסר אונים. אז כשיש לנו פחות או יותר את הסיכום הקצר למה שקורה היום, אז אנחנו מדינה ריבונית שנקראת דמוקרטית, שיוצאת לבחירות, ובחירות כשרות על פי הלכות ציונוס, ואין גניבה ואין כפייה, ורוב מוחלט מחליט על ממשלה מסוימת, וברחובות צועדים מאות אלפי מוגדרים כשמאלנים, שמאלני לך שירצה, והם נגד הרוב, אז הם אומרים, הרוב אמר את שלו, אבל בסך הכל אנחנו מנהלים את המדינה, והמדינה צריכה להתנהל דווקא על פי מערכת חוקים שלנו.
ולא מערכת חוקים שיקבע הרוב. איך זה מסתדר עם התיאוריה של הרוב, עם התיאוריה של הדמוקרטיה? תנו לשמאלנים, יש להם מספיק שופטים ורבי אומנים להפוך את החושך לאור ואת הרע לטוב, והם עושים את זה בלי בושה. אז אנחנו חיים את התקופה הזו, מנסים להכיל, מנסים להבין איך זה עובד, ונושאים עיניים למרום ומתפללים. מתפללים אחרי כל תפילת 18, אחרי צמח דוד עבדך מערת הצמיח, ואחרי ולירושלים איכה ורחמים תשוב. אנחנו מבקשים מרצון שיתמנה בית המקדש במהרה בימינו. ואנחנו לא מבקשים משהו שלא יכול להינתן לנו. אין תפילת שווא בתפילות שתיתנו לנו חז"ל. זאת אומרת שכאשר יתגלה האדון בהיכלו, כמו שנאמר בפסוק בנביא, מהרה יתגלה האדון אשר אתם מבקשים. אז יש בהלכות מלוכים מהרמב״ם הלכה שאומרת שהמשיח יקפה את כל העם ללכת בדרכי השם. אז אם זה כתוב, כנראה שזה יהיה נצרך. ואם זה יהיה נצרך, אז אפשר לסמוך על המשיח, אם הוא יצליח לעבור את שאר המבחנים, הוא גם יצליח לעשות את העניין הזה. זאת אומרת שכל אותם אחינו בני ישראל שעדיין לא נמצאים שם, ההסתכלות שלנו עליהם היא הסתכלות של אנשים שלוקים במשהו שהוא לא אמיתי, הוא לא שורשי, הוא זמני. זאת אומרת, אלה בני אדם שלמרות שהם נמצאים במקום מסוים, למרות שיש להם השקפות מסוימות, אבל אלה השקפות שניתנות לשינוי. הן ניתנות לשינוי ולשינוי אמיתי. יש שינוי כפוי שהוא לא אמיתי, שהכפייה לא הצליחה לעורר את הרוצה אני. זה משהו כפוי. באמת, אדם שאוכל בכפייה לא יכול לצאת ידי חובה, כפר הוא פרסי. אדם לא יוצא ידי חובה במשהו שהוא כפוי. הוא כן יוצא ידי חובה בכפייה כזאת שמביאה לרצון. אז אנחנו אומרים, למרות המצב שנראה בעיניים שלנו כמצב שהוא לא רצוי, עדיין אנחנו לא מודאגים. אנחנו בכל מקרה אמורים להיות לא מודאגים. כמובן שהיצר דוחף אותנו לצד הייאוש ודאגה. אבל מה באמת אנחנו חושבים? אנחנו חושבים שאחינו הטועים צריכים את הדמות ההירואית הזו שתעמוד בפתח ותאמר מילה השם אליי. וכמה זמן שזה יידרש, זה ייקח, אבל אם יצטרכו לעבור גם את המהפך שקופים אותו עד שיאמר רוצה אני, אז גם זה יקרה. אז יש כוח ביד מלכנו משיחנו לעשות גם את השלב הזה. בסופו של דבר, כשאותו מלך המשיח שהרמב"ם מתאר בונה את בית המקדש, הוא בונה את בית המקדש עם עם שלם שעומד מאחוריו. חלקם בכפייה, אנחנו מבינים היטב שאדם שכפו אותו אחרי הכפייה, כשהוא עשה את מה שהוא עשה, למרות שאנחנו חושבים, מייחסים לפעולה הזאת פעולה רצונית, הוא עדיין די רחוק מהמחנה. אז אם נתאר לעצמנו את אותו אדם שלא רוצה לתת גט, אחרי שבית דין גוזר עליו לתת גט, ואז הוא מגיע לשלב של כופים אותו עד שיאמר רוצה אני, ואנחנו לא נכנסים לפרטים מטעמים של מה שנקרא הנפש היפה סולדת, אז לא נספר איך בדיוק עושים לו את הקופים, איך, במה משתמשים בפטנט של קופים אותו. אבל הדברים האלה נמצאים בהיסטוריה משנים קדמוניות, אין בעיה בכפייה. אז איך בדיוק עושים את הקופים, לא משנה. מה שכן משנה זה שאחרי הכפייה הבן אדם אומר אני רוצה. וגם אם אנחנו כחשדנים, מה שנקרא חשדנים עם מורשת של חשדנות, חושבים אולי הוא רק אומר בגלל שהוא לא רוצה לקבל את המכות, אבל הוא בעצם לא מתכוון. אז זה בא רבינו משה בן מימון, שהוא היה גדול הרופאים בדורו, מעבר לתלמידי החכמים בדורו. אומר שיהודי ששייך לעם הזה, כשהוא מקבל מכות כדי שהוא יגרש את אשתו, בגלל שההלכה אומר שהוא צריך לגרש, והוא נתן את הגט, אז הכל בסדר גמור, בגלל שזה 100% שאחרי הקופים אותו, כשהוא אמר רוצה אני, הוא התכוון ברצינות. בגלל שאם היה נשאר חשש שמא הרצון הוא לא אמיתי, הרמב"ם לא היה מתיר בת ישראל להינשא, היא עדיין נשואה.
אז זה אומר שהרמב״ם נתן לנו את הכלי הזה לא כדי לעשות בו שימוש, אלא כדי לדעת שיש אנשים שצריכים לעבור תהליך שקופים אותו כדי להגיע לרוצה אני. הקופים אותו לא צריך להיות דווקא ברמה הפשוטה הזאת של מכות. יש אנשים שהיו בהחלט בהחלט כופרים או אפיקורסים או משכילים, ואיכשהו החיים הובילו אותם לאירועים כאלה ואחרים ולמקרים כאלה ואחרים שפתאום תפסה אותם התרגשות אמיתית, ואנחנו מוצאים אותם בגילאים מבוגרים חוזרים בתשובה. יש חוזרי תשובה מאוד מאוד מוכרים ומפורסמים בעולם שהיו מאוד מאוד רחוקים, ובמרחק שלהם הם אפילו השתמשו בכלים שאלוקים נתן להם כדי להכפיש, כדי להתנגד, ובסופו של דבר הם הפכו לגמרי להיות יהודים יראים ושלמים, ולא רק יראים ושלמים, אלא גם מובילי דרך. זה המקום להזכיר בבית הכנסת הזה, במקום הזה, שעמדנו על הקו של הכלל ישראל, שהיו גם במחנות האחרים יהודים שהתפרסמו מאוד. מי שהתפרסם בדור האחרון היה הרב אורי זוהר, זכרו לברכה, שהיה בהחלט רחוק מאוד, אפשר לומר מאוד מאוד רחוק, ולא רק שהתקרב אלא הפך להיות לאחד ממפיצי התורה והיהדות בדור. אלה דברים שקרו, ומי שקורא את הספרות הענפה שהתחברה אודות אותו יהודי, הוא באמת היה רחוק, הוא באמת היה רחוק מאוד מאוד. וקדוש ברוך הוא רצה והמהפך קרה, והכופין אותו לא היה באופן הרגיל של הכפייה. הוא חזר והפך להיות לרב אורי זוהר מתוך רצון ומתוך שמחה, הוא ואשתו וילדיו, ברוך השם. ודברים כאלה קורים לרוב בהרבה מחנות, בהרבה מקומות, כל סוגי היהודים, ספרדים ואשכנזים, חסידים וליטאים, ברוך השם. אז העם הזה נמצא בידיים טובות, ויש לו את ראשי התיבות רבי כדי ללמוד. מותר גם לחבדניקים ללמוד דף היומי באב לירושלמי, ומותר גם לחסידי גור ללמוד רמב״ם היומי, ברוך השם. כל התקנות כולן סובבות ורוחות סביב אותה נקודה. קחו את מה שמחבר אתכם, תיכנסו לעניין הזה בשמחה ובטוב לבב, ותגיעו למקומות כאלה שהעם הזה לא הגיע כל כך הרבה שנים בגלל הפירוד והמרחק ומאבקים כאלה ואחרים שלא הולידו שום תועלת. אז הנה אנחנו נמצאים היום, 200 שנה אחרי המחלוקת הגדולה בין המתנגדים לחסידים. העולם המשיך הלאה, והחסידות ידעה לעליונה, והגאון הגדול החפץ חיים אמר מפורשות לבנו, שקראו לו רב לייבל פופקו, כמו שהוא כותב בספרו, שאביו אמר לו שהזמן הוכיח שהחסידים צדקו. אז הנה ברוך השם, עברנו מחלוקות, אנחנו נמצאים במקום שבו הארץ הקדושה נמצאת בהישג יד, אנחנו פה, ולא רק בארץ הקדושה אלא בירושלים, פרטרין של מלך, ואנחנו רק צריכים להיות עם עין טובה, עם היכולת לקבל, עם היכולת להכיל, עם היכולת להבין שהקדוש ברוך הוא לא קימץ בפיזור של האנשים הטובים רק למחנה מסוים. שיש לכמה וכמה מן סוגי המחנאות, מן הרגשה של אני ואפסיות. רק הרבי שלי, רק האדמו"ר שלי, רק הסגנון שלי. ולא עם הדברים האלה נפרחו מחמת עצמם במשך השנים. לכל אחד יש את היכולת, כל אחד יש את האפשרות. לכל ייתן השם וכל יוסיף, כמו שזכינו לסיים את הרמב"ם בשני המסלולים. כך נמשיך עם ירץ השם בדרך הטובה הזו, של לימוד כל מה שאפשר, לימוד, הבנה, הסקת המסקנות וציפייה למלכנו משיחנו, שיבוא עלינו במהרה בימינו, אמן. תודה רבה על ההקשבה ועל השקט. יישר כוח, מכאן הברכה יאריך ימים בממלכתו, על הדברים המיוחדים, השילוב גם של הסיפור, סיפור של המקום, שהוא שזר כמו הקדמה של הרמב״ם לפני שלימד את ההלכה. זה
בעזרת השם שהדברים ייכנסו וניקח את הדברים מליבנו ללמוד רמב״ם, ושהדברים יפעלו כמו שהרמב״ם סיים במלכות מלך המשיח, שזה העיקר והתכלית, שכבר הגיע הזמן, ומפה הבקשה לקדוש ברוך הוא, שהתכנסנו פה ביחד, בשבט אחים גם יחד, זה עת רצון, בוודאי שהכינוס יפעל ויביא ברכה לכל המשתתפים, והלימוד עצמו, זה הזמן שעכשיו מתחיל המסלול החדש, ופה הקריאה להצטרף ללימוד, יש לכל אחד במקום שלו, הוא קיבל את המורה שיעור, שיכול לקחת איתו לדעת מה ללמוד, ויש שיעורים גם בטלפון. הרב סגל, יישר כוח על הדברים. ואנחנו ממשיכים מפה לסעודת מצווה בבייס מנחם, אבן שפרות 6, כולם מוזמנים להמשך התוועדות. מגיע אלינו אורח מיוחד שהוא היה עכשיו בטבריה, והוא הודיע מראש שהוא לא יוכל להיות בכינוס כי הוא נמצא בטבריה בסיום, בציון של הרמב"ם, והוא יהיה הנציג שלנו של הכינוס הזה ויביא את הברכה, והוא ממש עכשיו מגיע לשבת איתנו לסעודת המצווה, שבת אחי גם יחד. אז היום הזה, שזה גם יום הולדת של הרבי מהר"ש, אמר לכתחילה הריבר, אז נמשיך את הדברים, וישר כוח לכל הרבנים שהשתתפו, הרב גולדברג, הרב סגל, שארגנו את הדברים, ולוי, לא יודע אם הוא נמצא פה, לוי לא נמצא, העבירו את הדברים, יישר כוח גדול. תודה רבה לכולם, שנזכה כבר להיפגש עם מלך המשיח.